בעזרת השם נמשיך את הסיפור שאנחנו באמצע, שזה הסיפור של הקפצן החמישי, שהקבצן מספר סיפור, ובסיפור הוא אומר שהייתה קבוצה שחיפשה את האילן, את האילן שכל מי שמגיע לאילן הזה מוצא את השלווה, את העושר, את השמחה. ובאילן הזה מי שמגיע לאילן לא חסר לו שום דבר. כמו שדיברנו בשיעורים האחרונים שהאילן זה מרמז על עץ החיים ועץ החיים זה מושג. זה מושג של עולם התיקון. ויש, יש מקום שבעזרת השם ממש בקרוב כולנו נגיע לזה שזה יהיה אחרי שמשיח צדקנו יבוא ויביא את כולנו לעץ החיים. ובמקום הזה זה מקום רוחני, זה, זה מושג בדרך משל, רמז, התורה והזוהר הקדוש מדבר, מציין את זה כעץ החיים, אבל צריך לדעת שעץ החיים זה מדרגה רוחנית, זה עולם רוחני שברגע שהעולם, הבריאה כולה תהיה בעץ החיים, אז שמה לא יהיה שום חסרון, זה העושר הנצחי וזה הדבר שכולנו מחכים לו. והייתה קבוצה שחקרה איך מגיעים לא, לא, לאילן הזה, הכוונה איך מגיעים לעולם התיקון, והם לא ידעו את הדרך עד שבא חכם ואמר להם שהעיקר זה כדי להגיע לעץ החיים. הדבר הראשון שצריך זה, זה היסוד, זה תיקון המידות. מכיוון שאנחנו יכולים לטעות בזה ויש בזה בירור מאוד גדול בדבר הזה, כי ברוך השם הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה ומצוות ומעשים טובים אז אנחנו יכולים מתוך כל המציאות שאנחנו נמצאים בה לטעות מהי הדרך הנכונה שמביאה את האדם אל עץ החיים, אל התיקון השלם. ואז החכם, שזה בעצם הצדיק, הצדיקים האמיתיים באים ומגלים לנו הכל עומד על היסוד של תיקון המידות. כשאדם מתקן את המידות שלו בין אדם לחברו, בין אדם למקום, אז האדם זוכה ללכת בדרך עץ החיים. והוא אמר להם ארבעה מידות שהם השורשים של כל, של כל המידות של האדם. שזה, כמו שדיברנו שבוע שעבר, המידה הראשונה זה אמונה, יראה וענווה. וגוף האילן זה אמת. כשזוכים לת... לתקן את שלושת המידות שנקראים אמונה, יראה וענווה, אז זוכים להגיע למידת האמת. וכשזוכים להגיע למידת האמת, אז האדם כבר נמצא בדרך שנקרא דרך עץ החיים. ככה רמח"ל קורא לזה, הדרך מה זה דרך עץ החיים? הדרך שאנחנו מגיעים לעץ החיים, בעזרת השם וכולנו נגיע לזה. אז ה... היום בעזרת השם אנחנו צריכים לדבר על העניין של האמת. כגוף האילן, כדי להגיע לאילן, צריך... העיקר זה להגיע לאמת. אי אפשר להגיע לאמת בלי השלוש מידות הקודמות. אבל אחרי שאנחנו זוכים קצת לעסוק בתיקון של השלוש מידות שהן אמונה, אירה וענווה, כמו שדיברנו, אז מתח... מתחילים להתקרב אל גוף האילן שהוא נקרא אמת ואנחנו צריכים להבין מה זה אמת אם אנחנו נס... נתבונן נראה שרבנו ורבי נתן בעקבותיו בהלקוטי הלכות חוזרים הרבה מאוד הרבה מאוד פעמים על המושג אמת זה גם דוד המלך קרוב השם לכל קורא ולכל אשר יקראו באמת ורבנו אמר כמה שיחות וכמה תורות על מושג האמת ואנחנו צריכים קצת לברר, לברר ולחדד מה שרבנו והצדיקים אומרים שיש אמת, אנחנו צריכים לברר מה, מה הם מתכוונים. אנחנו מבינים, בפשטות אנחנו מבינים שצריך לדבר אמת, לא לשקר. אבל ודאי שיש במושג הזה עוד כמה וכמה דברים לחדד ולהבין מה, מה זה העניין של האמת. הדבר הראשון, אנחנו נסתכל על זה מכמה צדדים, מכמה היבטים במושג שנקרא אמת. ש... שרבנו כל כך ייחס אה, חשיבות גדולה מאוד לזכות להגיע לאמת. הדבר הראשון, מה היא אמת? יש יסוד, דה, היסוד של כל, שהכל הבניין עומד עליו. שהאמת זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. זה נקרא אמת. מכיוון שיש הרבה, הרבה דעות של שקר בעולם, הרבה המצאות, הרבה דמיונות, שחלק מהם... גו... כבר גובלות בהזיות, שיש כאלה שגם מהזיות הגיעו, מכדורים מסוימים הגיעו, לה... הם... הם עלו לאיזה עולם ב... עם כדור, היום אפשר לעלות לעולמות עם כדורים, לא צריך אלא רק זה בדרך הקבלה. יש דרכים יותר קלות, לוקחים כדור, עולים לעולם, אז היו כאלה שחזרו עם אמת, הם יודעים מה הקדוש ברוך הוא רוצה. צריך לדעת שזה ה... אי אפשר לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה, בן אדם לא יכול לדעת. אנחנו פה בתוך העולם שלנו, בתוך עולם גשמי, כל כך הרבה בלבולים והסתרות, אין אפשרות לבן אדם לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה. אז מה, איך אנחנו בכל אופן יכולים להגיע לזה? מצד עצמנו, אנחנו לא יכולים לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורת אמת. חיי עולם נתן בתוכנו, ונתן לנו תורת אמת. אנחנו מודים לו, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, אז זה שנתן לנו תורת אמת. למה התורה היא נקראת תורת אמת? מכיוון שהתורה מגלה לנו מה באמת הקדוש ברוך הוא רוצה. צריך לדעת, זה כלל גדול מאוד. בלי בלי התורה אין אפשרות לאף אחד לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה. לכן יש איזה אפיפיור ברומא ויש איזה דש ב ב ב בסוריה וכל אחד עם ההזיות שלו מה הקדוש ברוך הוא רוצה. אבל צריך לדעת, אף אחד מהם לא יודע באמת את רצון הקדוש ברוך הוא, רק, רק עם ישראל יכול לדעת מה רצונו של הקדוש ברוך הוא וזה דרך התורה. התורה, לכן התורה נקראת תורת אמת כי היא מגלה לנו את רצונו של הקדוש ברוך הוא. אז היסוד הראשון במושג אמת זה, זה, זה הכלליות, זה כלל כל המושג אמת, מה הקדוש ברוך הוא רוצה. איך, מה הוא מצפה מאיתנו, הוא ברא את העולם, הוא שלח אותנו לעולם הזה. כתוב בספרי הקבלה שכל יהודי שמגיע לעולם עושה מסע, זה לא פשוט, הנשמה עוברת כמה וכמה תחנות עד שהיא מגיעה לעולם הזה, נולדת בעולם הזה, ישר אנחנו נולדים בתוך בלבולים, בתוך הסתרות, מתוך אין סוף ניסיונות וקשיים. לחתור ולגלות, לחפש את רצונו של הקדוש ברוך הוא, זה היסוד של כל מושג האמת. לכן צריך לדעת, אדם לומד, לומד הלכות. לומד שולחן ערוך, ילקוט יוסף, קיצור שולחן ערוך, לא משנה, הוא לומד הלכות. מה זה הלכות? הלכות זה אומר, החפץ הזה, לוקחים חפץ מסוים ואומרים, זה מוקצה בשבת. בשבת אסור להדליק את האור. מה זה אומר לנו כל, הדבר, כל ההלכות? ההלכות, המצוות וההלכות, זה רצונו של הקדוש ברוך הוא מאיתנו. הקדוש ברוך הוא יורד איתנו לפרטים ולפרטי פרטים, מה הוא רוצה מאיתנו. שזה מתגלה דרך התורה. אז המושג הראשון של, התו, של האמת זה רצונו של הקדוש ברוך הוא. הבחינה השנייה של האמת זה שהתורה מגלה לנו ורק דרך התורה אנחנו יכולים לדעת מה רצונו של הקדוש ברוך הוא. אבל עדיין זה לא מספיק. מדוע זה לא מספיק? מכיוון שאף על פי שהתורה מגלה לנו את רצונו של הקדוש ברוך הוא, אם כל זה התורה, זה, איך, איך היה אמר גדול חכמי התורה שבעל פה רבי עקיבא, כלומר אילו כל השמיים גביל, הכוונה קלף. בכל הימים דיו, אין מספיקים לכתוב את כל עומק ורוחב וחוכמת התורה. התורה זה חוכמה אינסופית. אנחנו, אם אנחנו באים אל התורה ומתחילים ללמוד תורה, אז נכון שכל לימוד של תורה, אדם יקבל מושגים והבנות להתחיל להבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה. אבל להבין את זה יותר בפרטיות ויותר מה שקשור לכל אחד מאיתנו, אנחנו לא יכולים ללמוד את זה מתוך התורה. מדוע? כי התורה יותר מדי רחבה. יותר מדי עמוקה שאנחנו נוכל להוציא את רצונו, להבין את רצונו של הקדוש ברוך הוא מתוך התורה בפרט לעניין שלנו לכל אחד במקום שבו הוא נמצא. לכן צריך עוד שלב, עוד בחינה שתעזור לנו לדעת ולהבין את האמת של התורה וזה מה שנקרא צדיק האמת. צדיק האמת הוא מגלה לנו את האמת של התורה מכיוון שיש הרבה חלקים בתורה שכרגע הם, הם לא שייכים לנו, זאת אומרת, יש תורה עתיקה סתימה, יש אה, הרבה הלכות של התורה, שכרגע זה, אנחנו, זה לא שייך כרגע שאנחנו נקיים אותם, הם לא שייכים אלינו. לכן בא הצד, הצדיקים, כל התלמידי חכמים אמיתיים, והצד, בפרט הצדיק האמת, והוא מכל האין סוף, האין סוף החוכמה של התורה, הוא בא ומלמד אותנו את כל אחד ואחד מאיתנו, את הבחינה הפרטית והמיוחדת שלו, מה הוא צריך לקיים, מה הוא צריך ללמוד, לא, לאיזה בחינה הוא צריך להתחבר בדרך התורה. מכיוון שיש בזה כלל, כותב אחד מתלמידי רבנו, הביאור הלקוטים, קראו לו רבי אברהם והרמי נחמן, והוא כותב בספר ביאור הלקוטים, הוא אומר, בכל דור ודור הרצון של הקדוש ברוך הוא משתנה, התורה היא תורה נצחית, אבל בתוך התורה יש אין סוף דרכים להבין אותה. ולפרש אותה ולהאיר מתוך התורה. והדורות היו דורות לפני מאה שנה, מאתיים, כל שכן אם נלך אחורה, אז הדורות היו דורות אחרים לגמרי. הממילא גם הניסיונות שלהם, ומה וה... שהקדוש ברוך הוא רצה מהם, זה שונה מאוד במהותו ממה שהוא רוצה מהדור שלנו. אבל אומר הביאור הליקוטים, אז הצדיק בא ומגלה בכלליות מה הוא רוצה מהדור שלנו. אבל צריך לדעת, גם כל אחד, כל אדם, יש לו דרך אחרת. זה יש לו את המסלול הפרטי והמיוחד שלו ללכת ב, ב, בעולם, בעולם שלנו כדי להגיע לתיקון. הצדיק הוא מגלה לנו את הרצון של הקדוש ברוך הוא שמתגלה דרך התורה לדור שלנו וככל שאדם זוכה להתקרב לצדיק אז הצדיק גם מגלה לו את הדרך הפרטית והמיוחדת שלו מה אתה צריך? כי ראובן שונה מאוד משמעון ושמעון מלוי וכל אחד יש לו את הדרך הפרטית והמיוחדת שלו איך אדם יכול לזכות לדעת מה הוא צריך לעשות בעולם אז זה, זה עוזר לנו הצדיק ההתקרבות שלנו כשאנחנו מתקרבים לצדיק אז הצדיק יש לו כוח גדול מאוד ואז הוא מתחיל להוליך את האדם מתחיל להוליך את האדם בדרך הפרטית והמיוחדת שלו אכן הרבה פעמים לאד, אדם נוסע לאומן ולמה הוא נסע לאומן כי חברים אמרו לו תשמע הוא ברוך השם הוא מאמין ואנחנו מאמינים בני מאמינים לכל יהודי יש תמימות ופשיטות. אז חברים שלו אמרו לו תשמע רבי נחמן מברסלב אמר שמי שיגיד תיקון הכללי יגיע לתיקון הנצחי. אז מה מבינים הרבה פעמים מבינים להגיע לתיקון הנצחי הכוונה שאני אשא לאומן ואני אגיד את התיקון הכללי ועד משישה חודשים מקסימום אולי אני בעיה קצת תשעה חודשים הגעתי לתיקון הנצחי שלי. הבעיה שהרבה פעמים אדם חוזר מאומן הוא אומר תשמע אני אני לא, לא יודע בדיוק מה, מה, רימו אותי. והפעם שאלתי מישהו, אמר לי, עבדו עליי. אמרתי, לא, למה? הוא אומר, אמרו לי שאני אקבל את התיקון שלי, בינתיים אני רואה שאני מקבל את הקלקול שלי, לא את התיקון שלי. מהרגע שחזרתי, אבל כל העולם מתהפך עליי. אז הכל, הכל זה בדיוק הפוך ממה שחשבתי, שישה חודשים, תשעה חודשים, זהו, גמרתי את העסק. אני כבר נשאר בעולם הזה רק לעזור לאחרים. בינתיים אני מגיע רק מתגברים עליי הבעיות יותר ויותר. אבל באמת, למה? למה זה כך? מכיוון שברגע שאדם מגיע לצדיק, אז צדיק ברוך השם מתחיל להכניס את האדם לתוך המהלך הפרטי והמיוחד שלו. זה, זה מתנה, זה מתנה מאוד מאוד גדולה, כי מאוד קשה, מאוד קשה לאדם לדעת מה התפקיד שלו, מה האמת הפרטית שלו, אנחנו, כולנו יודעים להגיד <coughs> בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, זה, זה יסוד האמת, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. ורק כך, והארץ אתה טוב ובואו, וכן הלאה. אז זה אנחנו יודעים ללמוד. אבל שאדם ידע מה התפקיד הפרטי והמיוחד שלי בעולם. רבי נתן כותב בליקודי הלכות, שזה אחד הדברים הקשים ביותר לה, להשיג ולקבל, מה אני צריך לעשות בעולם הזה. כל אחד ואחד. וזה שונה מאוד מאדם לאדם. מה שרובן צריך לעשות זה שונה מאוד משמעון. זה, זה שתי דרכים אחרות לגמרי. המתנה הגדולה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, זה זה שברגע שאנחנו זוכים להתקרב אל הצדיק, אז הצדיק מתחיל להוליך אותנו בדרך האמיתית שהקדוש ברוך הוא רוצה מכל אחד ואחד מאיתנו. לכן, לכן בברסלב קוראים לצדיק צדיק האמת. כי הוא מגלה לנו את האמת של התורה, הבחינה הפרטית של כל אחד, והתורה מגלה לנו מה הקדוש ברוך הוא רוצה מכל אחד מאיתנו. אז זה היסוד הראשון בהבנה במושג שנקרא אמת, זה נזכור זה שלושה חלקים, היסוד זה מה הקדוש ברוך רוצה מאיתנו, לכן זה האמת היסודית, לאחר מכן איך אנחנו יכולים לדעת את זה? אך ורק דרך התורה, לכן התורה היא תורת אמת, אבל מכיוון שהתורה היא רחבה ועמוקה ואנחנו יכולים לטעות מאוד בהבנות התורה, זה אז צריך את הצדיק האמת שהוא מגלה לנו את הבחינה הפרטית של כל אחד ואחד מאיתנו, זה, זה גוף האילן כשאדם זוכה להגיע לדרך הפרטית והמיוחדת שלו, הוא מתחיל ללכת בדרך עץ החיים. זה לא שעכשיו, אם אדם יודע, הוא כבר נמצא בעץ החיים, אבל הוא כבר מתחיל ללכת בכיוון הנכון, להגיע לעץ החיים. דהיינו, להגיע אל התיקון שלו. מה אנחנו צריכים, איזה עבודה לנו יש בבחינה הזאת? מה שעכשיו אמרנו, זה גוף האילן, זה מושג האמת מבחינת התכלית. איזה עבודה אנחנו צריכים לעשות כדי לזכות להגיע אל האמת הזאתי. דהיינו, כוונה שגם אם אדם יודע שהתורה והצדיק זה, זה האמת, עדיין זה עוד לא אומר שאדם כבר נמצא במקום הזה. גם להגיע לזה, מה, מה הכוונה להגיע לזה? כל פעם להשיב את, להבין את זה יותר ולהשיב את זה אל הלב שלנו. שזה הנקודה האמיתית וזה הדרך האמיתית. אנחנו צריכים גם לזה לעשות עבודה שנכין את עצמנו לקבל את האמת הזאת. ויש כלל גדול, בכל מידה של התורה שאנחנו רוצים להגיע אליה, יש עבודה שהיא כנגד המידה הזאת. ואם אנחנו רוצים להגיע אל האמת שדיברנו, אז אנחנו צריכים לעשות עבודה כנגד זה. ומה היא העבודה שכנגד זה? אז אומר, אומר אחד הצדיקים, רבי צדוק, אומר שאדם יהיה איש אמת בהתנהגות שלו, אז הוא גם יגיע למידת האמת שדיברנו. מה זה נקרא להיות איש אמת? מה הכוונה להיות איש אמת? אומר אומר אבי צדוק, אדם צריך ללכת בדרך האמת, מצד עצמו. זה העבודה שלנו, זה נקרא, יש עבודה שלנו שנקראת עבודת אמת, ואז נגיע לגוף האילן שנקרא אמת. אומר אומר אבי צדוק, מה הכוונה אמת? והוא אומר יסוד מאוד גדול בדבר הזה. זה היסוד הזה כתוב הרבה בספרים. אומר אומר אבי צדוק, לכל אחד מאיתנו, ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, עם יצר, עם יצר טוב, עם יצר רע. לכל אחד מאיתנו, ברוך השם, יש, יש לנו מידות טובות, יש לנו רצונות טובים, אבל בשביל הבחירה, בשביל העבודה, בשביל הניסיון, הקדוש ברוך הוא גם נתן לנו יצר רע. היצר הרע בתוכנו, הוא השקרן הכי גדול בעולם. אין שקרן יותר גדול מהיצר הרע. את מי הוא משקר היצר הרע? זה לדעת, הוא משקר את כל העולם. עכשיו הוא עובד על כל העולם היצר הרע. אבל, מה שאנחנו צריכים לתקן, זה את מה שהוא משקר אותנו. יש יושב בתוכנו שקרן צריך לדעת כל אחד צריך לדעת יושב בתוכו שקרן וכל הזמן השקרן הזה משקר אותנו ובוא נתבונן איך הוא משקר אותנו זה כתוב שהמוח מחולק לשתי חלקים יש צד ימין ויש צד שמאל בצד ימין יושב ה, ה, הצדיק שאומר לנו את האמת בצד שמאל יושב השקרן היצר רע שכל הזמן משקר אותנו ובאיזה בחינה באיזה בחינה הוא רוצה להסתיר מאיתנו את הסיבות האמיתיות איך אנחנו מתנהגים. ולדוגמה, ניתן דוגמה לדבר. היום בבוקר אדם פגש את החבר שלו, או זה היה הבעל עם אשתו, או אבא עם הילדים, כל מיני מצבים שיש, ואנחנו מכל מיני סיבות הקמנו, יכול להיות מצב, זה קורה, זה נדיר, אבל יש כאלה מקרים, אדם קם קצת על צד שמאל, רק דיברו איתו איזה דיבור ש... שלא היה לפי כבודו, הכוונה, הכוונה לפי כבודו, לפי הצד שמאל שלו. הוא קם קצת עצבני ולא מבולבל. השבוע הייתי באיזה בעיה של שלום בית, אז, אז יום אחד המעשה שהיה, הבעל קם על צד שמאל, אז אחר כך ששאלתי אותה מה קרה, היושב אומרת לי, תשמע, אני לא יודעת מה קרה, הוא רק קם בבוקר, שעה וחצי, במקום להניח תפילין, להגיד קריאת שמע, הוא רק צועק עליי. אז, אז שאלתי אותו, אז למה צעקת עליה? אז הוא אומר, מה זאת אומרת למה צעקתי? אתה יודע איך היא התנהגה? אמרתי לו, איך היא התנהגה? הוא אומר, אני לא יודע, היא הסתובבה בבית, היא עצמנה אותי. <laughs> אז אמרתי לו, ת, ת, תראה, אמרתי <laughs> לו, תראה, תראה <laughs> מה זה שקרן. <laughs> לא אתה שקרן, אמרתי לו, היה היה שקרן, הוא שיקם גם אותך. אתה בטוח, אתה בטוח שיהיה משהו, בא לו בסדר? האמת היא, לדעת מה שאני התנהגתי ככה, שאדם יגיד, מה שאני התנהגתי ככה, זה בעיה שלי, זה לא בעיה שלה. זה לא יהיה שמה בזה שאני התנהגתי בצורה כזאת. אני קמתי מסובב על הבוקר, ומספיק שהיא הכינה את הכוס קפה, לא, לא, לא בתנועות המתאימות למצב רוח שלי, אני כבר עצבני, צועק עליה. עכשיו זה כל הזמן קורה לנו הדברים האלה, שאנחנו כועסים ומקפידים ומקנאים, ולא שומרים את העיניים, וכן הלאה, וכל מיני דברים. זה שיש לנו את המציאות של היצר הרע, זה מוכרח המציאות, כי ככה נבראנו, נבראנו עם יצר הרע. זה אין שום טענה כנגדנו, שאנחנו כועסים, מקפידים וכן הלאה. כי זה הדרך. מה הבעיה של היצר הרע? היצר הרע משכנע אותנו כל הזמן, הבעיה לא בי, הבעיה בו. מה אתה לא, רואה, אתה לא רואה שהחבר שלי הוא הבעייתי פה? הבעל אומר לי, אתה לא רואה שאשתי היא הבעייתית? והאישה גם אומרת, אתה לא רואה שבעלי זה הבעיה? זה היצר הרע, שכל הזמן משליך את הדברים, הוא מטעה אותנו והוא מאשים את הסביבה שלו בכל מיני האשמות. זה בחינה אחת, זה שקר מאוד גדול. כי אם האדם, אם האדם יודע, כן, יש לי בעיה עם עצמי. וזה בסדר, אני לא מתוסכל מזה שיש לי בעיה עם עצמי. כי, כי אני יודע שלכל העולם יש בעיה, לכל אחד יש, בשביל זה באנו לעולם, בשביל העבודה הזאת, בשביל התיקון הזה. ואדם, אמיתי עם עצמו, הוא אומר כן טעיתי, מה שעכשיו כעסתי, מה שהקפדתי, אז זה באמת, זה טעות שלי ואני עושה תשובה, אם, אם פגענו בדרך במישהו, באים ומבקשים מחילה, סליחה, פגעתי בך, פגעתי בך, אני מבקש סליחה ומחילה, יש לי יצרה, באותו רגע שאדם אומר את זה, הוא מיד מתקן את הדבר, מה הבעיה? לתקן אפשר לתקן, זה לא קשה לתקן. הבעיה שהיצר הרע בא וכל הזמן מטעה אותנו ומשליך את הדברים על כל מיני סיבות אחרות לגמרי ואנחנו לא יודעים עד כמה שהכעס, הקינה, ההקפדות, ההסתכלות הלא חיובית, תאוות שונות שלנו, הן בעצם גורמות לנו להתנהג כמו שאנחנו מתנהגים ובמקום להודות על האמת, מה להודות על האמת זה להכיר בזה שיש לנו יצר הרע והיצר הרע לצערנו הרב הרבה פעמים מפעיל אותנו, מניע אותנו, גורם לנו להתנהג בכל מיני בחינות. מה עושה היצר הרע? היצר הרע לוקח את כל הסיבות, זה האמת, הוא לוקח את כל הדברים האלה ותמיד כל פעם שקורה משהו ליהודי והוא לא התנהג בסדר, ואומרים לו לא התנהגת בסדר, בשלוש שניות הראשונות יש לו 13 תירוצים למה הוא התנהג ככה. זה, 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 זה עכשיו המזג אוויר גרם לזה. הכלכלה העולמית גרה לזה, עכשיו יש מזג אוויר מאוד קר, זה פוטין אשם בזה, תמיד יש את מי להשיב ועל מי לזרוק בעצם את הבעיות שלנו. וזה, זה כל הסיבובים שאדם עושה בעולם הזה. צריך לדעת, כל מה שהקדוש ברוך הוא מסובב אותנו בעולם זה, שנזכה לבוא לנקודה הזאת ולהגיד, כן, יש לי בעיה עם עצמי, אני עושה תשובה, אני, אני מקבל על עצמי, אני צריך לתקן את עצמי. ברגע שאדם יודע את זה, יותר מחמישים אחוז מהבעיה נפתרה. רק מה הבעיה? הבעיה שהיצר רק כל הזמן מבלבל אותנו ומטעה אותנו. והכוח של, של האדם מתגלה, זה נקרא הנשמה היהודית מתחילה להעיר באדם, כשאדם הולך בדרך האמת. דרך האמת, אדם בודק את עצמו. אני אדם מועד לעולם, ואני טועה, הרבה פעמים אני נכשל במידות, אני נכשל בדברים לא טובים. אני מודה בזה, עכשיו אני רוצה לבדוק את עצמי. כשאדם מתחיל לבדוק את עצמו, איך הוא מתנהג, זה נקרא דרך האמת. וזה שורש, זה נקרא שורש נשמות ישראל. להגיע אל עצם הנשמה היהודית, שזה הנשמה האלוקית. שבעוקר אנחנו אומרים, מודה אני לפניך, מלך מלכי וקיימשי, החזרת בי נשמתי. מודיעים על הנשמה, אנחנו מודיעים על הנשמה האלוקית שהקדוש ברוך הוא נתן בתוכנו. אנחנו צריכים לגלות אותה, אנחנו צריכים להאיר בתוכנו את הנשמה. איך אנחנו זוכים להאיר את הנשמה? אחד הדברים היסודיים ביותר בדבר הזה, שאדם הוא איש אמת. ולהיות איש אמת הכוונה, אדם שמודה בטעויות שלו. וצריך לדעת כלל גדול, שאדם לא ייפול בדעתו, רבנו אומר, שאדם לא ייפול בדעתו מזה שהוא עושה טעויות. מדוע? כי לכך נבראנו. שאדם ידע, אנחנו נבראנו בשביל לעשות טעויות. זה, זה אי אפשר להימלט מהדבר הזה. מדוע? הקדוש ברוך הוא לקח נשמה אלוקית, הכניס אותה לתוך גוף כל כך בעייתי. הגוף הזה, פעם אחת הוא רוצה לאכול גלידות, פעם אחת הוא רוצה לנסוע למסיבה בהודו, פעם אחת הוא רוצה מיליון דולר. כל שנייה הגוף הזה משגע אותנו בכל מיני כיוונים. אז זה שאנחנו מסתבכים בחיים בכל מיני טעויות, זה צריך לדעת. הגמרא אומרת, אדם מועד לעולם. יש הבנה פשוטה, הבנה קצת יותר עמוקה, אדם מועד לעולם, להיכשל. בהתנהגויות לא, לא בסדר, בדיבורים לא בסדר, בכל מיני מידות לא טובות. בזה אנחנו לא צריכים להיות מתוסכלים ולהאשים את עצמנו. צריך לדעת, לא זאת הבעיה. זה שיש לנו בעיה, מידות לא טובות ותאוות של העולם הזה, לא זאת הבעיה. זה המציאות. בשביל זה באנו לעולם, לתקן את זה. הבעיה היא שהיצר הרע מטעה אותנו ומבלבל אותנו, ואומר, נותן תחושה בלב האדם, אני... בעצם מתוקן לגמרי. למה אני פה? בשביל לעזור אה, לילדים שלי, לה, להורים שלי, לאשתי, אה, לחברים שלי. אני באתי לתקן את האחרים, לא באתי לתקן את עצמי. זה השקר, זה השקר של, של היצר הרע. שהוא משקר אותנו בנקודה הזאת. לכן ברגע שאדם זוכה לדעת את הדבר הזה, הוא זוכה להבין שאני באתי לתקן את עצמי, לא את האחרים. לא באתי עכשיו להיות משגיח. רוחני, מוסרי, ולעזור ול... לאחרים. אני באתי לתקן את עצמי. ברגע שאדם יודע את זה, והולך בדרך הזאת, אז פה הוא מתחבר עם נקודת האמת. אז הכתוב, כתוב שעם ישראל, מדוע אנחנו נקראים יהודים? מה, השם, מה הסיבה שאנחנו נקראים יהודים? איפה ניתן לנו השם הזה? אז כתוב בת... במדרש, מדרש רבה, פרשת ויחי, שיעקב אבינו שקרא לבנים, וברך את כל השתים עשרה שבטים, הברכות הכי גדולות זכה יהודה, יהודה אתה יודוך אחיך, ישתחוו לך בני אביך, קרא רב אץ קהרי וכלהביא מי הקימנו, לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו, יעקב אבינו את הברכות הכי גדולות הוא ברך את יהודה, מה הוא ברך אותו? מתוך הברכות שתיים, שתי הברכות העיקריות, אחת הוא אמר ליהודה, לי יהודה המלכות של עם ישראל ניתנה לשבט שלך תמיד מהצאצאים שלך זה המלך האמיתי הנצחי של עם ישראל זה מהשבט שלך זה משיח, זה דוד זה משיח בן דוד זה ברכה אחת הברכה השנייה הוא אמר לו כתוב במדרש רבא מעתה בניי הכוונה עם ישראל לא נקראים לא ראובנים לא שמעונים לא לוויים אלא יהודים כל עם ישראל נקרא על שם יהודה שואלים חז"ל על מה זכה יהודה שכולנו נקראים על שמו והמלכות הנצחית של עם ישראל זה מצאצאי יהודה מה הייתה הזכות של יהודה שהוא זכה לכל זה אז כתוב מטרף בני אליטא מה הכוונה מטרף בני אליטא היהודה היה לו ניסיון נורא מאוד ואז הניסיון עם תמר כמו שאנחנו יודעים את הסיפור יהודה היה עם תמר והוא לא ידע שזה היא והיא התעברה והיה לה תאומים בבטנה היה התאומים וחשבו ש... וכתוב שחשבו שהיא זנתה, שהיא הרתה לזנונים, ככה התחילו להאשים אותה, עשו לה בית דין, באותה תקופה מאוד החמירו בכל הדברים האלה, זה היה, הדור המבול עדיין היה ברקע, מאוד פחדו, העולם מאוד פחד מזה, אז עשו לה בית דין, מכיוון שיהודה היה החשוב שבבנים, ידעו שיש לו את הבחינה של הנהגה, קבעו יהודה אתה אב בית דין, של המשפט של תמר אתה אב בית דין בא המקרה לפני יהודה, היו שם כל גדולי העולם. אברהם אבינו היה ב... <coughs> אברהם היה במשפט, אברהם? <coughs> לא, יצחק. יצחק היה במשפט, כן. אלא, סליחה, יצחק ויעקב היו במשפט, ושם ועבר, או שם... לא, שם כבר זה היה אחרי פטירת שם. אבל היו שם גדולי עולם, היו במשפט הזה. יהודה הוא אב בית דין. מה הוא פסק? הוציאו הוציאוה ותישרף. היא שלחה לו לא את הערבון. שהוא בעצמו הפקיד בידיו, היא אמרה לו, בצ, בצנעה, היא אמרה לו תדע, על ידי שליח, למי שהערבון הזה שייך, לא אני, לא, לא אני הרע, הוא האבא של הילדים שאני נושאת בתוכי. ואז יהודה הבין שבעצם הכל הכל ממנו. עכשיו באמת יהודה היה יכול להכחיש את הכל. מי יכול עכשיו להתמודד? הוא אהב בית דין. היא כבר בדרך להוציא אותה להיסרף את, את, את תמר. ולא רק שיהודה היה יכול להכחיש את זה, יהודה גם היה יכול להצדיק את זה שהוא מכחיש. מה, מה היא עשתה? מה, איך היא עשתה כזה דבר? התחפשה לפרוצה, פיתתה אותי, מה, מה זה ההתנהגות הזאת? עכשיו שאני יודע שאני האבא, אז אני אגיד שישרפו אותה פעמיים, לא, לא פעם אחת. מה, מה, מה היא עושה כזאת התנהגות? ו ומי צריך עכשיו לדעת מזה? חילול השם שידעו שהאב בית דין הוא בעצם אחראי לכל המעשה הזה. מצד שלא יהיה חילול השם אני לא אגלה. כל זה טענות אפשריות, ש... שיהודה היה יכול לטעון, טענות אפשריות. מה יהודה עשה? קם על הרגליים לפני אבא שלו, שיעקב אבינו, לפני הסבא, יצחק אבינו, לפני כל גדולי העולם, האחים שלו, כולם יושבים שם, והוא צריך לקום ולהגיד, לקום, ההיריון הזה, אני אחראי עליו על ההיריון הזה, אני האבא של ההיריון הזה. איזה בושה, איזה בושה שכתוב במדרש, שאין לנו בכלל לשער את גודל הבושה שיהודה עבר באותו רגע. הוא היה צריך להגיד, כשיהודה גם מבין, עכשיו שייך... איך אתה אבא? השם ירחם עליי, אני נכשלתי. <laughs> הלכתי בדרך, ו... ואני לא יודע מה קרה לי, שיגונות, איזה... אני לא יודע מה נכנס לי בתוך היצערה, הפיל אותי, הכשיל אותי. עכשיו הסתבכתי בכל זה. יהודה קם על הרגליים ואמרה, צדקה ממני. ממני, אני אחראי על ההיריון הזה. יהודה שלושים שנה עשה תשובה על הדבר הזה. ואז, בא יעקב אבינו בב... בברכות וגילה ליהודה ואמר לו, יהודה תדע לך, אתה לא שמעת את בת קול שיצא. כשאתה אמרת צדקה אז יצאה בת קול ואמרה ממני, הקדוש ברוך הוא אמר הכל הכל זה ממני, אני אחראי לכל המעשה הזה. הניסיון של יהודה לא היה אם להיות עם תמר או לא, כי בזה לא היה לו ניסיון, חז"ל אומרים, הקדוש ברוך הוא שלח לו מלאך של תאווה, מי יכול, בן אדם יכול נגד מלאך של תאווה? ודאי שלא יכול, אלא מה היה הניסיון של יהודה? לקום ולהודות לפני כל, ה, כל הציבור הגדול, אני אהב בית דין, אני האיש החשוב, כולם מחשיבים אותי, אני עכשיו בא ומודה, השם ירחם עליי, אני נכשלתי. על זה, על הדבר הזה, אמר, אמר לו יעקב אבינו, שיהודה שיה, לא ידע בעצמו שמאת השם יצא הדבר. רק יעקב אבינו שלושים שנה אחרי זה גילה לו את הדבר הזה. הוא אמר לו, תדע לך, עכשיו אני אגלה לך, הניסיון האמיתי שלך היה להודות, ואתה עמדת בניסיון הזה. ועל זה אתה קיבלת את הברכות הכי גדולות שמשיח בן דוד יצא מצ... מצאצאיך על, על זה שהודית על האמת ובניי נקראים על שמך בזכות המעשה הזה יהודים לכן מה זה יהודה ומה זה יהודים מה המשמעות של השם של יהודה מה השורש יש שתי משמעויות למילה יהודה השורש של יהודה זה שתי משמעויות המשמעות הראשונה זה יהודה מלשון להודות על האמת <laughs> הודעה להודות אנחנו נקראים על שמו כתוב בספרים הקדושים השם של האדם השם של עם יש לו כידוע שורשים מאוד מאוד עמוקים והגמרא אומרת שכל שם של אדם כל שכן השם של כלל עם ישראל יש לזה סיבות ושורשים מאוד עמוקים למה השם הוא דווקא השם הזה לכן אנחנו כולנו נקראים על שם יהודה והשם יהודה מה זה השם יהודה להודות על האמת לכן כתוב, כתוב על זה הרבה בספרים, שברגע שאדם מודה על האמת, הוא מתחבר עם השורש של היהדות. והשורש של היהדות זה הנשמה האלוקית שהקדוש ברוך הוא נתן בתוכנו. לכן, כדי להגיע אל האמת, אל, אל האילן, שזה נקרא, גוף האילן זה האמת, זה רצונו של הקדוש ברוך הוא, לדעת שהתורה היא תורת אמת, לדעת שהצדיק הוא צדיק אמת, העבודה שלנו זה להיות אנשי אמת. ואנשי אמת זה שאדם מודה מודה על הטעויות שלו. רבנו אומר, בחיים מורן יש שיחה. רבנו אומר, נתתי לכם הרבה אמת. הכוונה, מה הכוונה שנתתי לכם הרבה אמת? אני נתתי בתוככם. זה בעיה, שכל אחד שנוסע לאומן שידע, הוא קיבל תיקון. הקדוש, הצדיק זורע בו זרעים של אמת. תורה בלקוטי מורן, תורה זין. הקדוש, הצדיק נותח בתוכנו זרעים אמת. מה זה זרעי אמת? זרעי אמת זה הכוונה, אתה תתחיל לראות את האמת על עצמך. תתחיל לראות את הכישלונות שלך, את המידות שלך, את הקינה שלך, את התאוות וכן הלאה. תתחיל להיות איש אמת. רבנו מיד אומר ומזהיר אותנו בחיי מוהר"ן. אומר, ראו לא ליפול מהאמת שנתתי בכם. מה הכוונה? למה רבנו אמר את הדיבור הזה? כי רבנו אמר שברגע שאדם מתחיל לראות ולהבין תראה, הרי <עוד> עד שהם מתקרבים לנקודה הזאת, לפתח הזה, להבנה הזאת, אדם בטוח, אני הכי בסדר בעולם וכל הסביבה שלי לא בסדר. זה מתחיל מההורים שלי, זה עובר לאישה, לא, אחרי, אחרי ההורים שלי לא בסדר, אחר כך החברים שלי לא בסדר, והמורים שלי בבית ספר לא בסדר, וראש הממשלה לא בסדר, אחר כך כשאדם מתחתן אז גם האישה לא בסדר, אחר כך נולדים ילד, לא לו לא ילדים גם הילדים שלו לא בסדר, כשנולדים לו לא נכדים גם הנכדים לא בסדר. אם האדם לא מגיע למקום הזה, לפתח הזה, כל העולם לא בסדר והוא בסדר. ברגע שהוא מתקרב לצדיק, פתאום הצדיק מתחיל לפתוח לו את העיניים, להראות לו אתה לא בסדר. אומר רבנו, יש סכנה בדבר הזה, יש חשש. מה החשש? שאדם ייפול בדעתו. אדם יכול ליפול לעצבות, פתאום מתברר לו, תשמע, אני כבר 20, 30 או 40 שנה, מדומיין לגמרי. כשהאדם מתקרב לצדיק, הוא מתחיל לגלות את זה. לכן רבנו אומר מיד, נתתי לכם, נתתי בתוככם. הרבה אמת ראו לא ליפול מזה. מה הכוונה לא ליפול מזה? הכוונה, אל תיפול בדעתך שתראה את כל זה. מדוע? כי באמת כלל מאוד גדול. האדם לא אשם במידות הלא טובות שלו. אדם לא אשם שיש לו תאוות, אדם לא אשם שיש לו שיגונות. למה האדם לא אשם? כי הקדוש ברוך הוא נטע את זה בתוכנו. בשביל זה הוא שלח אותנו לעולם, בשביל שנתקן את הדברים האלה. לכן שמעתי לפני יותר מ-20 שנה מהאדמו"ר מפוריסוב שאמר, הקדוש ברוך הוא לא בא בתביעות ובטענה על האדם שיש לו מידות לא טובות, יש לו תאוות, יש לו שיגעונות. על זה הקדוש ברוך הוא לא בא בטענה על האדם. על מה הקדוש ברוך הוא בא בטענה על האדם? על זה שאדם לא מודה על האמת. לכן ברגע שאדם אומר, כן, חטאתי, טעיתי, סליחה, אני אבקש מחילה, טעיתי בהתנהגות שלי. אדם הולך ובודק את איפה הוא, איפה החולשות שלו, איפה, איפה הוא צריך לתקן. צריך לדעת, ברגע שאדם הולך בדרך הזאתי, מיד האדם נכנס לדרך של רחמים, הכל ההנהגה גם משמיים משתנית כלפיו, מדוע? כי אתה הולך בדרך הנכונה, זה מה שהקדוש ברוך רוצה מאיתנו, זה הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם הזה, אז שהקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעשות את כל, ה, את כל הבירורים האלה. ראיתי השבוע מישהו הראה לי כתוב בספר לשם שבו והחלמה, אז הוא כותב שמה, זה ספר מאוד עמוק, אז הוא מאוד דן בעמקות גדולה מאוד בכל הסיבות של חטא אדם הראשון אז הוא מכל הצדדים מקיף את זה מכל הצדדים איפה הוא טעה מה הייתה הבעיה של הדם הראשון מה, בסך הכל הוא היה צדיק מאוד גדול אדם הראשון שלא נטעה אדם הראשון היה צדיק מאוד גדול אז הוא חוקר את כל כל התהליכים של החטא איך הוא הגיע למצב שהוא יחטא הדם הראשון ואחרי שהוא חוקר את זה ודן בכל הצדדים ומגלה בזה דברים מאוד עמוקים בסוף הוא מסיים ואומר ובאמת לאמיתה נורא לילה על בני אדם, שהקדוש ברוך הוא שם אותו בכל, בתוך המקום הזה. אז צריך לדעת שאת הניסיונות שלנו, את הקשיים שלנו, זה הקדוש ברוך הוא נתן בתוכנו. אך אכן אנחנו לא צריכים להיות מתוסכלים ולהאשים את עצמנו למה אנחנו נכשלים במידות לא טובות, בכעסים, בגאווה וכן הלאה. זה העבודה שלנו בעולם הזה. אין לנו, אין, אנחנו לא צריכים להיות, להאשים את עצמנו ולהיות עצובים ומדוכאים מזה. לכן רבנו אומר ראו לא ליפול מן האמת שנתתי בכם כי באמת העבודה שלנו וזה נקרא דרך האמת דרך האמת זה שאנחנו מודים על האמת אנחנו הולכים מתבוננים מתבודדים מבקשים מהקדוש ברוך הוא אדרבה תאיר לי את העיניים לראות איפה אני לא בסדר מה אני צריך לתקן לבקש את זה בתפילה בהתבודדות לבקש את זה מהקדוש ברוך הוא אבל ברגע שמגלים לנו את זה ואנחנו מתחילים לראות את החסרונות שלנו מיד אנחנו צריכים לדעת לא להיכנס לתסכול לא להתחיל להשיב את עצמנו ולהיות עצובים, אה ah, אני הכי גרוע, אם אתה הכי גרוע סימן שהקדוש ברוך הוא נתן לך את העבודה הכי קשה, אדרבה כנראה את הנשמה כזאת היא גבוהה שהקדוש ברוך הוא נתן לך עבודה קשה בעולם הזה, כי זה בעצם רצונו של הקדוש ברוך הוא שהנשמה תרד, תתלבש בתוך גוף, בתוך נפש בהמית, בתוך שיגעונות, זה שכל אחד בפרט בדור שלנו עובר על כל אחד, כל משבריך וגליך עלי עברו בתוכנו וזה רצונו של הקדוש ברוך הוא, שנעשה את הבירור הזה. לכן אנחנו, חשוב מאוד לדעת, שאדם לא יהיה מתוסכל מזה שהמידות שלו לא מתוקנות. יש לו תאוות ויש לו שיגעונות. לא להיות מתוסכלים מזה. אבל בד בבד, להודות על האמת. להכיר, כן, אני לא בסדר בדבר הזה, אני צריך לתקן את זה. לבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לנו לתקן את הדברים האלה. וזה נקרא מידת האמת. מידת האמת, עבודת האמת מצידנו, זה להכיר את, ה, להכיר את האמת, אבל בד בבד מיד גם לא ליפול מזה. לא, לא, לא להיכנס לתסכול, לעצבות מהדברים האלה. אומר, אומר רבנו, ברגע שאדם זוכה ללכת בדרך הזאת, בזה הוא זוכה, הוא זוכה ללכת בדרך חץ החיים. זאת, זאת אומרת שלאט לאט מגלים לו את האמת של הקדוש ברוך הוא. האדם, בעצם העובדה שאדם מודה על האמת, פתאום הוא יתחיל לקבל הבנות והשגות. פתאום יתחילו לרדת לו דברים, פתאום יתחילו לגלות, נפתחים עיניו, רבנו אומר את הלשון הזאת, נפתחים העיניים של האדם ברגע שהוא הולך בדרך הזאת. זה כתוב בתורה ס"ז חלק שני בליקוטי מוהר"ן, רבנו אומר את זה. אז זה, זה נקרא מידת האמת. ובשעה שזוכים, שאנחנו זוכים להתחיל לתקן את המידות האלה, שזה אמונה, יראה, ענווה, ומתחילים לזכות למידת האמת, אז רבנו אומר, ומיד, ומיד מוצאים את הדרך של ללכת לעץ החיים. לעץ הזה, לאילן הזה, מוצאים את הדרך לאילן שהוא התכלית של הכל. שהרי כל הקבוצה חקרה בדעתה איך הדרך, איך מגיעים אל האילן המופלא הזה, שבו ישכנו כל בריאות העולם, וכולם יהיו באושר ובשמחה ובשום חסרון. ברגע שאדם, ברגע שאדם זוכה לתיקון הארבעה מידות האלה, להתחיל ללכת בדרך הזאת אומר רבנו ומיד באים על, ה, על דעה אחת איך הולכים אל, אל האילן הזה ומכיוון שהם הגיעו למידות הקבוצה בסיפור הגיעו למידות האלה אז, אז ה, <coughs> מיד מצאו את הדרך ללכת אל האילן הזה והלכו איזה זמן עד שהיו רואים מרחוק את האילן אז הם התחילו להתקרב אל האילן הזה הם התחילו להגיע אל האילן הזה והסתכלו וראו והנה אין האילן עומד במקום כלל, כי אין לאילן מקום כלל. ומאחר שאין לו מקום, איך אפשר לבוא אליו? ואני הייתי איתם, הקפצן, ואמר להם, אני יכול להביא אתכם אל האילן, כי זה האילן אין לו מקום, כלל, כי הוא למעלה מהמקום לגמרי. והבחינה שלי זה גם כן מעל המקום, ועל כן אני יכול להביא אתכם אל האילן הזה, ומי... ועל כן אני יכול לסיע את כולכם אל האילן שהוא למעלה מהמקום, ולקחתי אותם ונסעתי אותם לשם אל האילן. זה דבר מאוד מאוד מופלא מה שרבנו אומר. אז הם חקרו ורצו להגיע אל האילן הזה. כשזכו <coughs> לראות את הדרך להגיע אל האילן, מה הם ראו? שהאילן נמצא מעל המקום. מעל המקום מעל הזמן. אבינתן מוסיף, פה שכל דבר שהוא מעל המקום הוא גם מעל הזמן. ואז הם שאלו את עצמם, אנחנו נמצאים בעולם הזה. אנחנו יכולים, תגיד לי דרך, היום יש GPS, תגיד לי דרך להגיע לכתובת מסוים, אפילו תגיד לי לטפס על הרי האברסט, בסדר, אני מבין עוד דרך, אני אקנה חבלים, אני אתחיל לטפס, אבל איך מגיעים למ... ל... לעץ, לאילן, שהוא לא נמצא במקום כלל? וגם מה זה הבחינה הזאתי? האילן נמצא שלא במקום, והקפצן אמר להם, הבחינה שלי היא מעל המקום, על כן אני יכול להביא אתכם לשם ולקח אותם לאילן הזה. כדרכו רבנו רומז, רבנו רומז במושגים האלה, כדרכו בקודש רבנו רומז לנו דברים מאוד מאוד עמוקים. קצת נתבונן מה כוונת רבנו שהאילן הזה הוא מעל המקום. רבנו אומר פה דבר כמובן שרבנו מרמז לנו על עניין עמוק. כתוב באזור הקדוש והרבה מאוד בספרי המקובלים כתוב שיש חמש מדרגות שהאדם יכול להשיג, הכוונה בכלליות, כל מדרגה מתפרטת ומתחלקת לאין ספור מדרגות. והחמש מדרגות הכלליות נקראים בלשון הקבלה והחסידות, הם נקראים נפש רוח נשמה חיה יחידה. מה הכוונה, מה זה המושגים האלה נפש רוח נשמה חיה יחידה? הכוונה שאלה הן מדרגות רוחניות שהאדם מטפס, שהאדם זוכה, זה סולם מוצב ארצה וראשו בשמיים. ואלה מדרגות רוחניות שכל מדרגה מנפש עולים לרוח, מרוח לנשמה ואחר כך הלאה וכן הלאה והלאה וכל מדרגה היא בעצמה בתוך הנפש יש אלף, אלף אלפי מדרגות, אחר כך בתוך הרוח יש אה, הרבה מדרגות אבל אלה חמש מדרגות בכלליות מדרגות רוחניות ומה המהות של המדרגות הרוחניות מה מבדיל בין נפש לרוח כתוב הרבה בספרי המקובלים שההבדל בין מדרגה למדרגה זה במידת הקרבה והקשר וההתחברות של האדם עם הקדוש ברוך הוא. כשאדם זוכה לתקן את הנפש, הוא זוכה לאיזושהי בחינה של קשר והתחברות עם הקדוש ברוך הוא. כשאדם זוכה לבחינת רוח, אז הוא זוכה לחיבור חדש עם הקדוש ברוך הוא. מה זה, מה זה החיבור החדש? מה זה נקרא להתחבר עם הקדוש ברוך הוא? אנחנו בעולם הזה. מה זה חיבור? חיבור הוא במוח ולב. במוח להבין הבנות חדשות, השגות חדשות, בתורה, באמונה, בקשר עם הקדוש ברוך הוא, איך הקדוש ברוך הוא משגיח ומנהיג את העולם, זה בשכל, ובלב זה להרגיש בלב הרבה יותר קשר וקרבה לקדוש ברוך הוא, עד שבמדרגות גבוהות, אז האדם כל הזמן מרגיש את האהבה, אהבה ויראת השם, זה כל הזמן בוער בתוך הלב שלו. זה בכלליות להבין את ההבדל בחמש המדרגות. המדרג, זאת אומרת, ככל שאדם עולה בסולם המדרגות, בהתחלה אנחנו בנפש, אחר כך ברוח, אחר כך בנשמה, יש בזה עוד הרבה בחינות פרטיות להבין מה ההבדל בין נפש לרוח, אבל בכלליות, צריך לדעת, המושגים האלה בכלליות זה, זה מידת ההתקרבות של האדם אל הקדוש ברוך הוא. לכל אחד מאיתנו, לכל אדם יש נפש רוח נשמה חיה יחידה. לכל אחד מאיתנו יש את החמש חלקים האלה באדם. רק מה, כרגע, כרגע הבחינות האלה עדיין נסתרות מאיתנו, הן קיימות בתוכנו, אבל הן נסתרות מאיתנו, מדוע יש מסכים? יש מסכים שמסתירים מאיתנו, בדרך כלל, רבנו ארי אומר שהדורות שלנו, בדרך כלל אנחנו, כולנו מתעסקים עוד בבחינת הנפש, עוד לא הגענו בכלל לרוח, רק צדיקים גדולים בדור מגיעים לרוח, ויחידים בדור הגיעו לנשמה, מאוד קשה לטפס זה הרבה עבודה, אדם צריך, אדם צריך ללכת. אבל בכל אדם, לכל אחד מאיתנו, יש נפש, יש רוח, נשמה, חיה יחידה, וכולנו, בעיתו ובזמנו גם נזכה לקבל את כל החמש חלקים האלה. כי התכלית של כל אדם, כל יהודי, בסופו של דבר לקבל את כל החמישה חלקים האלה. יבוא משיח צדקנו, אז לא משנה איפה אדם יהיה, הוא יתחיל להדריך אותו בדרך הזאת, שאחרי הגאולה יהיה הרבה יותר קל להשיג את המדרגות האלה. יהיה כבר דרך, אלא יהיה צרה, אז יהיה אפשר להשיג את זה הרבה יותר בקלות, את החמש מדרגות האלה. אומר, רבנו אומר, כשאדם עבד במשך שנים לתקן את המידות, את ההתנהגות שלו, את התאוות שלו, הגיע לד... לכל המידות של האילן, שכמו שאמרנו, זכה לאמונה שלמה, זכה לענווה שלמה, זכה למידת האמת, מאוד בשלמות, כל זה, כל זה נקרא, ב בלשון שעכשיו אמרנו, כל זה עדיין נקרא רק נפש רוח נשמה חיה. זה היחידה, אז זה המדרגה השלמה, זה מדרגה אחרת לגמרי, ולא משנה מה אדם יעשה, בעולם הזה עדיין הוא לא יכול לזכות ליחידה. מדוע? כי יחידה היא נקראת מעל המקום ומעל הזמן. כדי להגיע למדרגת היחידה צריך בחינה אחרת לגמרי, צריך איזה דרך אחרת לגמרי כדי להגיע למדרגת היחידה. זה מה שרבנו אומר, כדי להגיע בשלמות אל האילן זאת אומרת שאדם זוכה בשלמות לקבל בתוכו את האור, את ההשגה, את המדרגה של היחידה. זה נמצא מעל המקום, זה הכוונה שהאילן נמצא מעל המקום ומעל הזמן. הכוונה היא שאין לנו דרך, אנחנו לא יודעים איזה דרך להגיע אל המדרגה הזאת שנקראת היחידה. אז ה... לכן האילן נמצא מעל המקום ומעל הזמן. מעל המקום ומעל הזמן הכוונה שאין לנו איזה מצווה, אין לנו איזושהי הנהגה, אין לנו איזושהי תורה שנלמד ועל ידי זה אנחנו נגיע אל המקום הזה. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה להביא אותנו, הוא רוצה להביא את כולנו אל, אל, אל המקום שנקרא היחידה. אם כך, איך כן אנחנו יכולים להגיע? למעשה רבנו אומר לנו את היסוד של הדברים בסיפור. מה רבנו אומר? האילן נמצא מעל המקום, מדרגת היחידה נמצאת מעל המקום ומעל הזמן. אי אפשר להגיע לזה, כי אין לנו מצווה, אין לנו מעשה בעולם הזה להגיע לשם. אבל באמת רבנו מגלה לנו בתוך הסיפור, איך כן אפשר להגיע לזה? איך אפשר להגיע לזה? הקבצן, כל אחד מהקבצנים זה צדיק האמת. כל אחד מהקבצנים זה רבנו, זה רבי שמעון בר יוחאי, זה משה רבנו, זה רבנו הרי, וכן הלאה, ועל שם טוב, וצדיקים במדרגה הזאת. ומה אומר להם הקבצן? הקבצן אומר להם, הבחינה שלי היא מעל המקום ‫הוא הזמן. ‫אז זאת אומרת... שהצדיק אומר לנו, מגלה לנו, אני זכיתי למדרגת היחידה. אנחנו צריכים להבין בהמשך איך הוא זכה. אבל הוא אומר, אומר לנו, הוא מגלה לנו, אני זכיתי למדרגת היחידה. ואז הוא אומר, מכיוון שאני זכיתי למדרגת היחידה, אני יכול להביא אתכם למקום הזה. ואז לקח אותם ונסע אותם והביא אותם אל האילן. הבן אומר לנו פה דבר מאוד מאוד עמוק. הוא אומר, ההתחברות שלנו, שאדם זוכה להתחבר ולהתקשר עם הצדיק, בכוח ובהתקשרות וההתחברות עם הצדיק לא אנחנו יכולים לעשות משהו להגיע אל האילן אנחנו לא יכולים להגיע למדרגת היחידה אבל כשאנחנו מתחברים עם הצדיק הוא ייקח אותנו ויביא אותנו אל המקום הזה זה מה שהקבצן אומר שהוא, ולקחתי אותם ונסעתי אותם והבאתי אותם אל האילן שזה מדרגת היחידה וזה הכוח הגדול שמה שרבנו אומר בחיי מוהרן אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש וידוע שיש הרבה התלבטות וקצת ספקות וכמה דעות מה רבנו התכוון אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש בפשטות ההבנה שמוסכמת על כולם שרבנו אמר כמו שאני השגתי את המדרגה השלמה שלי שהיא מדרגת היחידה כל מי שהתחבר איתי אני יכול לקחת אותו למקום הזה כי אחרי ברוך השם הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה מצוות מעשים טובים הנהגות בפרטי פרטות כל, ה... כל מה שה... הצדיק מלמד אותנו, אז כל זה יכול להביא אותנו לתיקון הנפש, לתיקון הרוח, לתיקון הנשמה, גם לתיקון החיה, זה, זה עצמם מדרגות מאוד גבוהות, אבל למדרגת היחידה אין לנו שום דרך להגיע אלא על ידי ההתחברות עם הצדיק. ברגע שאדם זוכה לה, לה, להתקשר עם הצדיק, להתקשר עם הצדיק הכוונה להתקשר עם התורה של הצדיק, קודם כל מה שהוא מלמד אותנו, להשתדל לקיים את העצות, ובפרט בפרט שלמות ההתחברות עם הצדיק זה שאדם זוכה להרגיש בלב אהבה לצדיק. אהבה לצדיק, רבנו אריה הקדוש אומר, זה גבוה מעל כל הבחינות של ההתקשרות עם הצדיק. למה אדם, למה יש אהבה לצדיק? אהבה לצדיק על הטובה שהוא עושה לנו. כשאדם עושה לנו כזאתי טובה, ש... והוא היה צריך הרבה מסירות נפש בשביל להגיע למדרגה כזאתי, שהוא יוכל לעזור לנו. כמו שנראה בהמשך זה לא פשוט לצדיק להגיע למדרגה כזאת אבל מכיוון שהוא הגיע ועכשיו הוא יכול לקחת כל אחד מאיתנו אל האילן זאת אומרת אל, מדרג, אל המדרגה המופשטת הזאת שנמצאת מעל המקום ומעל הזמן שהיא מדרגת היחידה על ידי שנרגיש אהבה אליו אל הטובות שהוא עושה לנו אז על ידי זה הצדיק מתאבר בנו מאיר בנו מהנשמה של הצדיק זה מאיר בנו והוא ייקח את כולנו אל המקום הזה למעשה זה סוד הגאולה, סוד הגאולה, כתוב הרבה בספרים הקדושים, שאנחנו הרבה פעמים אומרים שיבוא משיח, מתפללים על זה, רוצים את זה, בפרט מתי שאדם עובר עליו הרבה צרות, אז הוא רוצה שהמשיח יבוא, שיפטור אותו מן הצרות שלו. הוא אומר עכשיו אני חייב הרבה כסף, יש לי ביזיונות, לא מצליח בכל מיני דברים, יבוא משיח, יפטור אותי מן הבעיות האלה. מה באמת, מה, מה אנחנו, מה יפעל המשיח בעולם? המשיח יפעל בעולם את הפעולה הזאת. שהוא יקבל, הוא קודם כל זוכה מצד עצמו להגיע ליחידה. ויש מושג כזה שנקרא היחידה הכללית. היחידה הכללית זה נשמת משיח בן דוד. הרבה אנשים שקצת מתנוצץ בתוכם המושגים או ההערה של היחידה, אז מיד הם חושבים שהם המשיח. לכן יש הרבה משיחים עכשיו. הרבה אנשים חושבים שהם המשיח. למה? כי מתנוצץ בדעתם קצת מבחינת היחידה. אבל צריך לדעת, גם אם זכית, גם אם האדם זוכה בשלמות לקבל את מדרגת היחידה והוא באמת צדיק אמיתי שיש לו, שזכה לגמרי למדרגת היחידה זה עדיין לא אומר שאתה המשיח, המשיח זה עניין אחר לגמרי, המשיח זה לקבל את היחידה הכללית, זה, זה נקרא נשמת משיח בן דוד, מה הכוונה, מה ההבדל בין יחידה פרטית ליחידה כללית, כשאדם זוכה, הצדיקים הגדולים שזוכים ליחידה הפרטית זאת אומרת הם באמת זכו לתיקון שלהם, הם בדבקות גדולה מאוד בקדוש ברוך הוא, אין ספק הם יכולים להעיר לנו הרבה, יכולים ללמד אותנו תורה, לתת לנו עצות, אבל היחידה הכללית זה מדרגה כזאתי שה, שה, שהמשיח ידע, מבחינת היחידה הכללית, המשיח יהיה לו את הכוח, יהיה לו את הכלים, את הדעת, איך להביא כל יהודי למדרגת היחידה, זה נקרא היחידה הכללית, שהמשיח לא רק על עצמו ועל המקורבים אליו יביא אותם ל... לתיקון שלהם, אלא המשיח יוכל להביא כל יהודי לגאולה, להביא, להביא אותו למדרגת היחידה. עכשיו יש איזה יהודי שרוקד, שרוקד איזה ריקוד במסיבה בברזיל, גם אותו הוא יביא למדרגת היחידה. זה נקרא המשיח, זה נקרא המשיח בן דוד, שיכול לקחת את כל עם ישראל, לעלות את כל עם ישראל ולהביא אותם אל האילן הזה. לכן הוא אמר, זה הקבצן אומר להם, מכיוון שהבחינה שלי היא מעל המקום ומעל הזמן. אז אני, ולקחתי את כולם והבאתי אותם אל האילן. ומשיח בן דוד יביא את כל עם ישראל, את כל הנשמות שיזכו להיות בזמן ההתגלות שלו, זה לא משנה איפה יהודי, יהודי יכול להיות במסיבה בנפאל. אמרנו פעם שמסיבה בנפאל זה דבר מאוד גבוה. מי שזכה להיות במסיבות בנפאל שלא יחשוב שזה דבר פשוט. מסיבה זה לשון של סובב, זה נקרא סוד העיגולים. בנפאל זה סוד הנפילות, זה העיגולים שיש בתוך הנפילות, אז, אז זה מאוד מאוד גבוה, מי שזכה להיות לסיבה בנפל, זה מאוד מאוד גבוה, אז המשיח ייקח את כל הנפילות האלה, את כל הנשמות שהיו בנפל, בכל מיני מקומות, ואת כולם הוא מביא לאילן, אבל זה, זה הבחינה של, ה של משיח בן דוד, רבנו אומר, בני ובן משיח אין חילוק, רק משיח זה ביטגליה ואני ביטקסיה, לכן כל הנקודה של צדיק האמת זה להעלות אותנו, לתת לנו את הכלים, את היכולת לבוא אל השלמות, שכל אדם יבוא אל השלמות. וצריך לדעת, לרבנו יש את הכוח הזה, לא משנה איפה האדם בא. האדם יכול לבוא מהמקום הכי רחוק בעולם. אם אתה זכית לבוא ולהתחבר עם הצדיק, הצדיק יש לו את הכוח להביא אותך אל, אל, אל האילן. כל אדם. שאדם יהיה במקום הכי גרוע בעולם. הצדיק בכוחו יכול להביא את כולנו אל האילן. לכן, מה ששייך לנו להבין, בהבנה הראשונה, איך זוכים להגיע לאילן, איך זוכים להגיע לדרגת היחידה, זאת אומרת, העצה, הלכה למעשה, זה, הדבר הראשון זה ההתחברות עם הצדיק. אבל פה מתעוררת שאלה. זה, אנחנו רואים שהצדיק מביא אותנו. פה מתעוררת השאלה, איך הצדיק בעצמו, איך הוא, אנחנו, כל העולם, זה בכוח הצדיק. אבל איך הצדיק בעצמו זכה להגיע לאילן? אם האילן מעל המקום הוא על הזמן, הוא לא נולד ככה. הוא גם נולד עם תיקון, הוא היה צריך לתקן את הנפש, את הרוח, את הנשמה, את החיה. איך, אם זה מעל המקום, מי העלה את הצדיק בעצמו אל המקום הזה? זו שאלה ששואל רבי אברהם ורבי נחמן בספר בירור הליקוטים. והוא אומר, אומר, יש בזה סודות מאוד גדולים, אבל יש נשמות מיוחדות, מבריאת מי העולם. יש נשמות מיוחדות, שהנשמות האלה, יש בכוחם, הם באים לעולם, הם עוברים אין סוף ניסיונות, אין סוף קשיים, אבל הנשמות האלה יש בכוחם, הנשמות היחידות האלה, שהם הצדיקים יחידי הדורות, שבכל דור ודור, הם הנשמות שיכולות בכוח עצמם להגיע למדרגה הזאת ולעלות אל האילן. וכשהם עולים אל האילן, מגיעים למדרגת האילן, הם יכולים להביא את כולנו. יש סוד מי זה הנשמות האלה ולמה דווקא הן, אם נספיק קצת נדבר על זה. אבל מה העבודה של הנשמות האלה? צריך לדעת, אמר לי ידיד שלי, עובר עליו הרבה תיקונים. אמרתי, שמע, אני אגיד לך מה אני אמרתי לקדוש ברוך הוא, אני דבר אחד מבקש ממך, אל תעשה אותי משיח, אל תעשה אותי צדיק האמת. מספיק התיקונים שאני עובר, אני רואה איזה איסורים אני עובר, אני מרחם כבר על המשיח ועל צדיק האמת, מה הוא צריך לעבור? אני, הוא אמר לי, אני גיליתי דעתי לפני הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה להיות משיח. לא מוכן לסבול את האיסורים האלה. בכל שאני מחזיק באיסורים שלי מעמד. ובאמת, הוא אמר פה נקודת אמת, הוא צדק במה שהוא אמר, באיזה בחינה? צריך לדעת שהצדיקים האלה שאלו, שהם יכולים בכוח עצמם להגיע למדרגה הזאת צריכים לעבור ניסיונות קשיים ואיסורים נוראים מאוד כדי להגיע לזה, זה לא פשוט להגיע למקום הזה, שאנחנו היום נעזרים בכוח הצדיק רק בכוחו אנחנו יכולים לעלות אבל הם עצמם כדי להגיע למקום הזה היו צריכים לעבור, איך, כמו שאומר דוד המלך בתהילים, כל משבריך וגליך עליי עברו. מה הכוונה כל משבריך? מכיוון שדוד היה הנשמה הכללית, הוא המלכות, הוא השורש של הגאולה, השורש של משיח בן דוד, היה צריך לעבור את כל הניסיונות, כל הקשיים של כל הנשמות בכל הדורות. מי יכול להחזיק מעמד בכזה, בכזה מקום? לכן כתוב בגמרא, שאלו את, את אליהו הנביא, היכן יושב משיח בן דוד, איפה הוא נמצא, איפה, איפה נחפש אותו? הוא אמר להם, בפתחה של רומי. שאל אותם, בפתחה של רומי יש הרבה אנשים. בין המצורעים, שם הוא יושב, הוא מצורע. מה זה מצורע? אומר הזור הקדוש צרעת, סוד, סוד המצורעים זה סוד פוגעם הברית. הוא צריך לעבור את כל הניסיונות, את כל המשברים, של כל הנשמות, ועד שהוא עובר את כל זה, רק אז הוא יכול להגיע למדרגה הזאת. והוא צריך להסכים עם זה ולקבל על עצמו את הדבר הזה. לכן לנו בכלל אפילו אין שמץ של הבנה מה זה לסבול את כל היצר הרע, את כל האיסורים של כל הנשמות. אנחנו, אנחנו בקושי סוחבים את התיק שלנו. לקחת איזה, איזה עוצמה זה צריך להיות, איזה כוח, נורא ואיום זה צריך להיות שהצדיק מקבל על עצמו, הצדיק האמת, וכל הצדיקים שהם נקראים מבחינת משיח, לקבל על עצמו כאלה איסורים, כאלה ניסיונות, כאלה קשיים בשביל עם ישראל. אבל באמת הצדיק מוסר את הנפש, הוא יודע את זה, מגלים לו, אומרים לו אם תקבל על עצמך את כל זה תוכל להושיע את כל עם ישראל, בשביל להושיע את כל עם ישראל הצדיק מוכן לקבל על עצמו את כל זה, ולא רק זה, הבעיה הגדולה מבחינת הצדיק <coughs> הוא צריך לסבול הרבה קשיים, הרבה איסורים, זה עוד לא החלק הקשה ביותר, החלק הקשה ביותר זה שהצדיק צריך לסבול גם את כל הירידות של עם ישראל, אם הוא לא, אם הוא לא מקבל על עצמו את כל הירידות של עם ישראל הוא לא יכול לעזור לעם ישראל כי הוא לא יבין בלי שאדם חווה בעצמו את הדברים האלה הוא לא יכול להבין. לכן כתוב בספרים הקדושים כתוב מעשה באחד הנביאים הגדולים ביותר הושע בן בארי. הושע בן בארי פעם דיבר עם הקדוש ברוך הוא אז הקדוש ברוך הוא שלח אותו אמר לו הושע יש לי שידור בשבילך עוד לא היה נשוי אמר לו לך יש לי שידור בשבילך לך תיקח אותה לאישה אמר לו, שמח, סוף כל סוף יש לי שידוך, גומרית בד אבלה. הגמרא אומרת, למה היא נקראת גומרית בד אבלה? שכולם גומרים בה. פרוצה גמורה הקדוש ברוך הוא נתן להושע בן בארי, אישה פרוצה גמורה. אחר כך, הקדוש, כי פעם, הושע, למה הוא נתן לו את זה? הושע בן בארי אמר לקדוש ברוך הוא, הם עושים לך בעיות על עם ישראל. הם עושים לך בעיות, תחליף אותם בעם אחר. הקדוש ברוך הוא אמר לו, בסדר, בוא, הושע, אני אלמד אותך, אני אלמד אותך שיעור בהנהגה. אמר לו, אחרי זה הוא אמר לו, לך תיקח את גומרית בדובלה לאישה. חז"ל אומרים, למה נקראת גומרית שכולם גומרים בה? פרוצה גמורה. לקח אותה לאישה. נולדו לו שלושה ילדים ממנה. אחרי, של... אחרי שנולדו לו שלושה ילדים, הקדוש ברוך הוא אמר להושע בן בארי, הושע תגרש אותה. אתה יודע איזה אישה, היא בעייתית, תגרש אותה. <ק... ק>... אז הושע בן בארי אמר לו, איך אני אגרש אותה? יש לי שלושה ילדים ממנה, מה יהיה עליהם? אמר לו הקדוש ברוך הוא להושע בן בארי. אתה, יש לך ספק בכלל אם זה הילדים שלך או לא הילדים שלך. אתה יודע שיש פה ספק. אתה לא יודע בעצם אם, אם בכלל הם, הם, הם הבנים שלך או הם ממזרים. ומה שאתה סומך על זה, שאתה לא מגרש, שהם לא ממזרים, מכיוון שיש הלכה. רוב פעילות אחרי הבעל. אז אתה סומך פה על חזקה. אתה סומך על איזה חזקה שזה הבנים שלך, אבל אתה לא יודע את זה בוודאות. ואתה אומר לי, איך אני אגרש אותם, מה יהיה עם הילדים, שאתה, ספק אם בכלל הם הילדים שלך. אתה באת ואמרת לי לגרש את עם ישראל שזה הבנים שלי ודאי שאני בראתי אותם ואלה הילדים שלי. הושע בן ברי מיד עשה תשובה. מיד עשה תשובה. אז זה הסיפור בפשוטו. זה כפשוטו זה הסיפור. יש המפרשים מסתפקים בזה. היכול להיות שהקדוש ברוך הוא עשה כזה דבר להושע בן ברי? יש כאלה שרוצים להגיד שכל זה היה רק במראה נבואי. זה לא היה באמת זה היה במראה נבואי. רוב המפרשים לא מסכימים עם זה. רוב הפרשים אומרים, לא, הסיפור הזה כפשוטו, אין מקרא יוצא מידי פשוטו. באמת ככה היה המעשה הזה. שואלים, בספרים הקדושים שואלים שאלה. אחרי הכל, אחרי הכל, הבנו למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה להושע בן בארי. אבל באמת יכול להיות שרק בשביל ללמד אותו את הדבר הזה, אתה אמרת לי להחליף את עם ישראל בעם אחר. בשביל ללמד את הושע בן בארי, הוא סובב איתו כזה סיבוב, עשה לו כאלה דברים רק בשביל ללמד אותו? גם צריך להבין ולדעת שהושע בן בארי שאמר לקדוש ברוך הוא תחליף אותם בעם אחר הוא לא התכוון לזה כפשוטו. הושע בן בארי זה אוהב ישראל הכי גדול מה הוא יגיד לקדוש ברוך הוא מה הוא רצה? הוא רצה הפוך לעורר את הקדוש ברוך הוא כביכול אמר לו תחליף אותם בעם אחר כדי לעורר את הקדוש ברוך הוא שיגיד איך אתה אומר לי כזה דבר? הכוונה של הושע בן בארי לא הייתה שבאמת הוא יחליף אותם בעם אחר חס ושלום לחשוב את זה אלא הכוונה של הושע בן בארי זה הייתה להפוך, כביכול, כביכול להקנית את הקדוש ברוך הוא. אתה מקפיד עליהם, יש עליך דינים, אז תחליף אותם. כדי שהקדוש ברוך הוא יתעורר להגיד, מאיך אני יכול להחליף אותם? זו הייתה הכוונה של הושע בן בארי. לכן, זה קשה מאוד שהקדוש ברוך הוא עשה כזה דבר להושע בן בארי. לכן כתוב בספרי המקובלים, שבאמת כל הסיפור הזה, הסיבה העמוקה והפנימית שלו היא סיבה אחרת לגמרי. כתוב בספרים הקדושים, שהקדוש ברוך הוא רצה להוריד את הושע בן בארי אל המקומות הכי טמאים והכי מקולקלים. באמת לתת לו את האישה הכי בעייתית. הוא נתן לו אישה מאוד בעייתית, להושע בן בארי. ובאמת הושע בן בארי, כתוב בספרי המקובלים, תיקן אותה, העלה אותה אל הקדושה. אותה ואת הילדים, הוא העלה אותם אל הקדושה. אבל שואלים את השאלה, למה נתת לו כזאת עבודה קשה, בן בערי? אז אומר, הלשם שבו והחלמה, שהקדוש ברוך הוא עשה לו את זה, זה לא היה בגללו, לא בגלל הושע, אלא עם ישראל באותו הדור נכשלו בעבודה זרה, נכשלו בניאוף, נכשלו בעבירות מאוד קשות, וכדי שהושע בן בארי יוכל לעזור לכל עם ישראל, להבין כל יהודי, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה תרד בעצמך אל המקום הזה, ואתה תחיה את המקום הזה על בשרך, בנשמתך תרגיש את המקום הזה, ואז תוכל לעזור לכל עם ישראל. זה הבחינה שהצדיק צריך לעבור את כל מה שעובר על עם ישראל, זה היה רק בדורו של הושע בן בארי, והוא היה הצדיק הדור. הצדיק שקשור עם כלל נשמות ישראל, עם כל הדורות, כמו דוד המלך, כמו משה רבנו, מה הם היו צריכים לעבור כדי שהם יוכלו להגיע ליחידה, אל האילן, ולהעלות את כולנו. זה מה שהגמרא, הגמרא אומרת שדוד המלך שנכשל, נכשל, אנחנו יודעים, הוא נכשל בבת שבע, באמת. שנתבונן בעומק הסיפור, הוא בכלל לא היה אשם בזה, דוד המלך. שלא נטעה, דוד המלך בכלל לא היה אשם, לכן חז"ל אומרים, כל האומר שדוד חטא אינו אלא טועה. כי להבין מה הייתה הטעות של דוד עם בת שבע, זה עמוק מאוד, זה לא דברים כפשוטם. אבל, אבל דוד המלך, הוא לא אשם מצד עצמו, אבל קרה, הוא נכשל בבת שבע. וכשהוא קרא לו, מה, מה הוא קיבל? איזה עונשים הוא קיבל? מיד, שישה חודשים, דוד המלך היה מצורע. צריך להבין. זה לא פשוט, להיות שישה חודשים, חצי שנה, אף אדם לא יכול להתקרב אליו, וכשמתקרבים אליו, חצי שנה דוד המלך צריך להגיד, אני טמא, אני טמא, אל תתקרבו אליי. לחשוב, מלך ישראל, מלך ישראל, והוא היה צדיק גדול, הוא כולו באהבת השם, חצי שנה הוא צריך לסבול את הביזיון הזה, שכל מי שמתקרב אליו, הוא דוד המלך אומר, כי זה ההלכה. מצורע צריך להגיד, אני טמא, אני טמא, אל תתקרבו אליי. זה חצי שנה, זה לא יום אחד, זה לא יומיים. אנחנו עשר דקות לא היינו יכולים לסבול את זה. מישהו יכול לבוא להגיד לחברים שלו, אל תתקרבו אליי, אני טמא? זה האדם היום, הוא, רק הוא עושה טעות הכי קטנה, הוא, הוא עושה את הכל כדי להסתיר את זה. אז דוד המלך חצי שנה צריך להגיד את זה. שמונה עשרה שנה הסתכם ממנו רוח הקודש. מה זה הסתכם ממנו רוח הקודש? הוא בצמצום, הוא הולך בצמצומים. הוא הולך להתפלל, בקושי יש לו הערה בתפילה וכן הלאה. שמונה עשרה שנה. כל יום כתוב, יש מדרש שכל יום היה ממלא כוס של דמעות. מה, מהבכי על הנפילה שהייתה לו, על כל, על כל שהיה לו. ובאה הגמרא ואומרת, למה דוד המלך היה צריך לעבור את כל הצער הזה? להיכשל במה שהוא נכשל, לסבול את כל, כל זה. אומרת הגמרא, לא נכשל דוד אלא להורות תשובה ליחיד. מה הכוונה להורות תשובה ליחיד? הכוונה, יש בזה כמה וכמה פירושים לדבר הזה. קודם כל, הפירוש הפשוט זה שדוד המלך נכשל כדי ש, שכל הדורות, שנזכור, כמו שדוד המלך נשל כזה כישלון, מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, ולא התייאש, ולא נשבר, ו ו ועשה תשובה, וזכה להיות בסופו של דבר מלך המשיח, השורש של מלך המשיח, נראה מה גודל, שנלמד אנחנו, מה גודל הכוח של תשובה. שאם דוד המלך זכה לתקן את זה, אז שכל יהודי ידע לא להתייאש, שכל יהודי ידע מא מאיפה, לאן אני יכול לעלות בכוח התשובה. זה דבר כפשוטו, אבל יש פה עוד דבר מאוד מאוד עמוק. הגמרא אומרת, לא נחשד דוד אלא להורות תשובה ליחיד. מה הכוונה תשובה ליחיד? לגלות לנו יחיד זה לשון של היחידה. שאי אפשר להגיע, כתוב בספרים הקדושים, שגילו לנו פה סוד. אמרנו קודם, כדי להגיע לבחינה של היחידה, אז זה צריך את הקשר שהצדיק יכול להעלות אותנו. אבל פה יש עוד, עוד גילוי, עוד חידוש. כדי להגיע ליחידה, חייב האדם לעבור כישלונות בעולם הזה, צריך לדעת. וגם הצדיקים הכי גדולים, כדי להגיע ליחידה, חייבים לעבור כישלונות בעולם הזה. מה הכוונה כישלונות? הכוונה, כל אחד, כל אחד ואחד לפי בחינתו, להיכשל במידות לא טובות, להיכשל בתאוות, והכוונה להיכשל, זה יכול להיות במחשבה, זה יכול להיות בדיבור, וזה גם יכול להיות במעשה. צריך לדעת. וחלק מהדרך אל האילן, וחלק הדרך אל היחידה זה, שאנחנו נעבור כישלונות. ואי אפשר להגיע למקום הזה בלי כישלונות, כי זה, זה עומק הדבר. לא נכשל דוד אלא לרוט דרך ליחיד, את הדרך אל היחידה, את הדרך אל, אל, אל המקום הזה. שאדם חייב להיכשל בעולם הזה כדי להגיע למקום הזה. ואם אדם לא נכשל, צריך לדעת, אתה הצדיק הכי גדול, אבל לאילן אתה לא יכול להגיע. חייב להגיע לאילן לעבור דרך הכישלון. וזה מה שהעומק דברי חז"ל. לכן דוד נכשל, כדי שהוא בעצמו יגיע ליחידה, כי דוד הגיע ליחידה, הוא קיבל את הנשמה של משהר בן דוד, כך כתוב בספרים הקדושים, והוא לא יכל להגיע לזה, רק על ידי זה שהוא נכשל. אבל פה מתעוררת מיד השאלה, שלכאורה זה לא מובן, הרי כל התורה, כל התורה מגדירה לנו מצוות, מעשים טובים, עבירות ותאוות. וכיש... וכל התורה מלמדת אותנו ללכת בדרך הטוב, סור מרע ועשה טוב, להתרחק מזה. ופה פתאום אנחנו רואים איזושהי בחינה של שכל הפוך. כדי להגיע לשלמות צריך לעבור דרך הכישלון. למה? מדוע זה צריך להיות בדרך הזאתי? לכן כתוב שיש בזה נקודה מאוד מאוד עמוקה. כדי להשיג נפש, רוח, נשמה, חיה, שזה כל ארבע המדרגות הראשונות, זה על ידי המסירות נפש של האדם. אדם מתחזק בתורה, בהתבודדות, וכל הדברים, כל הדברים הטובים, כל אחד לפי בחינתו מתחזק בזה. אתה יכול להגיע עד הבחינה של נפש רוח נשמה חיה. ליחידה אתה לא יכול להגיע אלא בדרך, הדרך מהחיה אל היחידה זה הדרך של הכישלון. מדוע? מכיוון שיש במדרגה של היחידה, זה נקרא המדרגה של הביטול השלם למלכות של הקדוש ברוך הוא. כדי להיות כלי נקי, שהאדם יקבל את הקשר הנצחי עם הקדוש ברוך הוא, הדרך, הכלי הזה, ההכנה הנפשית שלנו צריכה להיות שלמה, נקייה, בלי שום ערבוב של שום פגם. כתוב בספרים הקדושים שיש פגם אחד שאי אפשר לתקן אותו רק על ידי שנכשלים. מה הפגם הזה? כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. יש לכל אחד מאיתנו, אפילו לצדיקים הגדולים ביותר, איזושהי בחינה, לפי כל אחד לפי עניינו, יש איזו אחיזה של גאווה, איזושהי בחינה של גאווה. אנחנו משתדלים לתקן את זה, כי גאווה זה שורש כל המידות הרעות, אנחנו רוצים לתקן את זה, אנחנו משתדלים לתקן את המידה הזאת, אבל יש מקום, יש שלב של בתיקון הגאווה, האדם כבר לא יכול יותר לתקן את זה. מדוע הוא לא יכול לתקן את זה? זה מחטא מחט, אדם הראשון, זה נכנס לכל הנשמות, מחטא אדם הראשון נכנס לכל הנשמות, נקודה, דקה מאוד של גאווה, שזה נקרא בעטיו של נחש, שאפילו הצדיקים הכי גדולים מתו בעטיו של נחש, זה נקרא הנגיעה של הנחש שנמצאת בתוכנו עוד מהשורש של החטא אדם הראשון וזה נקרא המשהו שבמשהו של הישות, של הגאווה, של כוכי ועוצם ידי עושה לי את החיל הזה. לתקן את זה אין לנו שום מצווה, שום לימוד תורה, שום תפילה, שום התבודדות שיכולים לתקן את המשהו שבמשהו הזה אלא אם כן אדם נכשל. כשאדם נכשל אדם ש... שיש לו אהבת השם, שיש לו יראת שמיים, שהוא רוצה ללכת בדרך האמת, אז אדם, אין דבר יותר קשה לנפש האדם שהוא נופל. שהוא נכשל פתאום באיזה תאווה, פתאום זורקים אותו לתוך איזה ביצה. זה הדבר הכי כואב לאדם שהוא נופל את הנפילה הזאת. כתוב בספרים, הנפילה הזאת, שהקדוש ברוך הוא יזכה ששום יהודי לא יצטרך לעבור את זה, אבל צריך לדעת, אם אדם עובר את הנפילה, והוא מיד זוכה לקום על הרגליים ולומר לקדוש ברוך הוא חטאתי, טעיתי, נפלתי, אני מקבל על עצמי את הכל, אני חוזר בתשובה, אני מתקן את זה. דווקא מהנפילה אדם יכול לקבל את הבחינה של היחידה. מדוע? כי הנפילה שוברת בתוך האדם את הבחינה הדקה הזאת של הישות ושל הגאווה. שם האדם יכול להגיע לביטול השלם לפני הקדוש ברוך הוא. וזה הסוד, זה מה שהגמרא אומרת. וזה באמת ההבנה העמוקה של כל העניין של בת שבע. כדי, כדי להשיג את המדרגה השלמה, היה דוד המלך חייב להיכשל בכישלון הזה, ושנתן הנביא בא ואמר לו, סיפר לו סיפור שלם, אמר לו, פתאום הוא בא אליו בתמימות, אמר לו, את אדוני המלך, הוא היה הנביא של דוד, אמר לו, אדוני המלך, אתה יודע, היה מקרה, היה עשיר, והיה לי, היה לו שכן עני, ולעני היה כבשה אחת, והעשיר גזל את הכבשה, של האני, מה דינו? מה הוא אמר לו דוד המלך? בן מוות האיש. מה אמר לו נתן הנביא? אתה האיש. אני, אני, ש... כל מה שחרצת עכשיו את הדין, זה, זה על עצמך. זה אתה השיר שגזלת את כבשת הרש. לא, לאוריה אחיתי הייתה אישה אחת. מה אמר דוד המלך באותו רגע? חטאתי להשם. בזכות זה שדוד באותו רגע הודה על האמת, באותו רגע אמר לו נתן הנביא, גם השם העביר חטאתך לא תמות. ההודעה לאמת, זה שהוא קיבל על עצמו את כל הצער של הנפילה הזאת, של הכישלון הזה, באותו רגע הוא זכה ללכת בדרך הזאת של התיקון והוא זכה להגיע לאילן, דוד המלך. זה שאדם יוכל להגיע לאילן, זה שאדם מוכן לקבל את כל הביזיונות שבעולם, וגם לקבל את הביזיונות הכי גדולים שבעולם. מה זה הביזיון הכי גדול שבעולם? שהשם ירחם עליי איפה אני נפלתי, גם את הביזיון הזה, לכן זה רק צדיקים גדולים מאוד יכולים לקבל על עצמם כזה דבר, אצלנו אנחנו לא יכולים לקבל כזה דבר על עצמנו, לכן הקדוש הקב"ה עובד איתנו בדברים קטנים, במנות קטנות ברוך השם, שלא נצטרך לעבור דברים יותר מזה, מה, מה, ממה שאנחנו עוברים, אבל כל כישלון, כל כישלון שאדם עובר ומיד מתחזק מזה ומיד מתעורר אל נקודת האמת, ומוכן לקבל על עצמו את התשובה, צריך לדעת מיד אתה כבר מגיע אל עוד בחינה של יחידה. ופה קצת נ, נסביר את זה, שבסיפור ובמה שדיברנו, יש מדרגה שלמה שנקראת יחידה. אבל צריך לדעת זה מתפרט למאות פרטים קטנים. כל פעם, בכל, כל פעם, בהרבה שלבים בחיים שלנו אנחנו מקבלים איזושהי התנוצצות מהמקום הזה. איזושהי בחינה של הרגשה של לקבל את הביטול השלם. לקבל את הביטול השלם זה על ידי, אמרנו הנקודה הראשונה זה ההתקשרות וההתחברות עם הצדיק והנקודה השנייה זה שאדם לא נשבר, לא נופל בדעתו מהנפילות שלו. נפלתי, נכשלתי, עבר עליי מה שעבר עליי, אני קם על הרגליים ואני עושה תשובה ואני חוזר להתחבר איתך. אז צריך לדעת, בהתחברות זה שאדם מוכן מתוך הכישלונות שלו, מתוך הביזיונות שהוא מקבל, כי זה, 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 זה צער בנפש שאדם רוצה ללכת בדרך האמת ומפילים אותו ובכל מיני דברים זה צער גדול מאוד בנפש שאדם קם על הרגליים ואומר לקדוש ברוך הוא אני לא עוזב אותך אני מקבל לעצמי לחזור בתשובה אני מתחרט אני ממשיך ללכת בדרך איתך אז צריך לדעת זה אז האדם יקבל איזושהי בחינה של היחידה הערה מהמקום הזה התנוצצות מהמקום הזה שמה זה הביטול השלם לכן הצדיקים צדיקים מאוד גדולים ובפרט צדיקים שמבחינת משיח תמיד היו צריכים לעבור את זה. זה הסוד של יהודה ותמר. יהודה ותמר. איזה ביזיון. יהודה היה צדיק קדוש ונורא מאוד. אין לנו שום השגה. הוא היה נביא. הבן של יעקב אבינו. אנחנו יודעים, אנחנו יכולים, יש לנו איזה השגה מי זה היה יהודה. כדי שיהודה יוכל להוליד את משיח בן דוד בעולם. איך, באיזה דרך הוא מוליד? הולך לפרוצה. היא לא פרוצה באמת. אבל הוא, הוא רואה באותו רגע. הלכתי לפרוצה. השם ירחם עליי. איפה נכשלתי? הכישלון הזה, עודדת על האמת, הבאת את נשמת משיח בן דוד לעולם. לאחר מכן אנחנו רואים את זה עם דוד המלך, אנחנו רואים את הבחינה הזאתי. ועוד ועוד, בקום, במשך כל השושלת הזאתי, כל הזמן צדיק שיש לו נקודה עם הבחינה הזאת, חייב לעבור לעבור את המקום הזה ולעבור את, ה, את הבירור הזה. יוסף הצדיק, שהוא גם בחינת משיח, אמנם לא, לא משיח בן דוד, אבל יש בחינת משיח בן יוסף, שזה גם בחינת משיח. אז עד, עד איפה הוא מגיע, וכיוון שהוא לא משאיר בן דוד, הוא לא נכשל. אבל עד איפה הוא הגיע, שלוש שניות מהעבירה שלמה. צריך לדעת, כתוב במדרש רבה, ב, בין יוסף לבין עבירה, היבידוק הפרידו שלוש, שלוש שניות. זה כבר היה, הכל הכל מוכן לעבירה, אני אומר בלשון נקייה, אבל הכל היה מוכן לעבירה. משם הוא ברח, תפס את הבגדים, תפס שם איזה בגד, וברח החוצה, יוסף. ברגע האחרון, וגם יפוזו זרועות ידיו שיצאו עשרה טיפות. כמו שמובא הרבה בספרים. אז זה הכוח, אנחנו עושים את כל מה שביכולתנו להשתדל לא ליפול, לא להגיע למקומות האלה. זה, זה מצד העבודה שלנו, אנחנו עושים את הכל שלא נגיע לזה. אבל צריך לדעת, כשקורה כל אחד מה שעובר עליו, העיקר להגיע לאילן, העיקר להגיע ליחידה, זה לדעת לא לעזוב את הקדוש ברוך הוא בשום דבר שעובר עליי. לכן רבנו אמר את הדיבור הזה, שרבנו היה לו הרבה עבודה בבחינה הזאת, אז רבנו אמר את הדיבור, הוא אמר, כתוב בחיי מוהר"ן, הוא אמר, כמו שאתם רואים אותי, כוונה אתם רואים אותי צדיק, קדוש, הוא אמר, גם אם הייתי עובר על כל התורה כולה, הוא אגב רבנו אמר, לא הייתי עושה תשובה באותו רגע, הייתי ממשיך לעבוד את הקדוש ברוך הוא כרגיל, ואחרי היה עובר קצת זמן, קצת הייתה מתיישבת דעתי, הייתי עושה תשובה, אבל לא הייתי עוזב את עבודת השם גם אם הייתי עובר על כל התורה כולה. זה, ורבנו רצה ללמד אותנו, שכל דיבור של רבנו, יש בזה הרבה דברים עמוקים. רבנו רצה להגיד, אחד הניסיונות בדורות האחרונים, יהיה הבחינה הזאת. וצריך לדעת, אדרבה, ככל שנזכה להתחזק בזה, ולג וגם צריך להגיד את זה לאחרים, כי אנשים נשברים ממה שעובר עליהם, בדור שלנו. עיקר היצר הרע, בדור שלנו, זה לא העבירות, זה החלישות הדעת, העצבות, הדיכאונות. שהיצר הרב מפיל על האדם אחרי הכישלונות שלו. זה הרבה יותר גרוע, הרבה יותר מסוכן מעצם העבירות. אדם נכשל, יש תשובה. התורה, התורה נתנה לנו דרך של תשובה. כתוב בגמרא, כל, כל העובר עבירה ומתבייש בה, מוחלים לו על כל עוונותיו. התשובה זה דבר מאוד מאוד חזק. מה הסכנה? הסכנה זה החלישות הדעת, זה העצבות שאדם מגיע אחרי הכישלונות שלו. אנחנו לא רוצים כישלונות, אנחנו עושים את כל מה שביכולתנו. לא להיכשל. קרה שאדם נכשל, צריך לדעת, עכשיו, עכשיו מגיע מבחן חדש. מבחן שכל המדרגות, כמה אני יכול לקבל אם אני אזכה לעמוד בו. ומה זה נקרא לעמוד? לקום על הרגליים, להגיד לקדוש ברוך הוא, לא יעזור לך שום דבר, אני לא עוזב אותך. ת, תעשה איתי מה שאתה רוצה, אני לא עוזב אותך. ברגע שאדם זוכה להגיד את הדיבור הזה, להתחזק בנקודה הזאתי, זה אז הוא זוכה ללכת לה, בדרך של האילן. לכן, אומר הרב דסלר בספר מכתב מאליהו מה שחז"ל אמרו לא נכשל דוד אלא להורות תשובה ליחיד לגלות לנו שהוא שהיה, שהיה במקום כל כך גבוה מאיגרמה זרקו אותו ברגע אחד לבירה עמיקתא זרקו אותו והוא לא התייאש הוא קם מהמקום הזה והמשיך ללכת בדרך של השם הוא בזכות זה הוא זכה להיות מלך המשיח כי דוד המלך חס ושלום היה יכול להישבר ברגע שאמרו לו כזה דבר אנחנו לא יודעים מה עבר בנפש של דוד המלך, איזה צער. זה, יש מדרש שאומר שדוד המלך כל יום היה ממלא כוס בדמעות מהצער של מה שקרה לו. למלות כל יום כוס מדמעות זה לא דבר פשוט. זה צריך להיות כזה צער בלב, כזה צער בתוך האדם, זה, זה דבר לא פשוט. דוד המלך קיבל על עצמו את הצער הזה. קיבל על עצמו כל יום. לא מרד, לא בעט בקדוש ברוך הוא, במלכות של השם, לא בעט בזה. לא כפר בשם, כל זה, כל, בכ, כל זה, כי לאבי המלך היה לו את הכוח הזה. זה הצדיקים שהם מבחינת משיח בעצמם, הם זכו להגיע לאילן. לכן הם יכולים לקחת אותנו ולשאת אותנו אל האילן. אז אמרנו שמצידנו, מה שהעבודה שלנו, הדבר הראשון זה ההתחברות, ההתקשרות עם הצדיק. אבל הדבר השני זה לדעת, שגם אם יעבור על כל אחד מאיתנו ועל כל יהודי, מה שיעבור, כל הנקודה היום זה לא להתייאש בשום פנים ואופן. לא משנה מה שיהיה, לא משנה מה שיעבור עלינו, שאדם יקבע בדעתו, להגיד לקדוש ברוך הוא, אני אותך לא עוזב, לא משנה מה יהיה, אני לא עוזב אותך, לא יעזור לך. זה כתוב שצריך להגיד לקדוש ברוך הוא. גם אם אתה תגיד לי שאתה לא רוצה אותי, אני אגיד לך, אני כן רוצה אותך. זה, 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 זה נקרא לנצח כביכול את הקדוש ברוך הוא. זה, כי הרבה פעמים האדם, נראה לו שסוגרים את הדלת. אז ה... אז היום יש מלחמה, יש בירור מאוד חזק בדבר הזה ובבירור הזה. נגיד לסיום, פנו אליי כמה אנשים בשבוע האחרון, שהתפרסם עכשיו כל מיני ידיעות, שיש איזה כוכב, כוכב הולך לעבור ליד כדור הארץ, הולך לעשות הרבה מהפכות בכדור הארץ. שאלו אותי אם זה אמת, לא אמת, אז באמת אנחנו לא יודעים. בפשטות, יהיה... יש סימנים שזה אמת, אבל אנחנו לא יכולים לדעת את זה. אבל הרבה שואלים עכשיו, אמרו בי' בטבת יבוא משיח. אחר כך אמרו בשם הרב ברלנד, בט"ו בשבט יבוא משיח. הרב אמר את זה בבדיחותא, אבל אין סתם, אולי הוא גם מתכוון למשהו בזה. מרגישים, יש הרבה הרבה סימנים. הרבה סימנים. מצד סימנים, באמת יש הרבה סימנים. שהרבה הרבה דברים קורים בעולם. וזה זה נכון, זה שהרבה דברים קורים בעולם, זה באמת נכון. צריך לדעת, אנחנו לא יודעים, אף אחד לא יכול להגיד לנו היום, משיח יבוא ביום הזה, משיח הוא ספרדי, הוא אשכנזי, הגובה שלו מטר שמונים ושתיים, אף אחד לא יכול להגיד את זה, וספק אם המשיח בעצמו יודע שהוא המשיח, כי זה הקדוש ברוך הוא מסתיר את זה. אבל, בכל אופן רואים, הצדיקים מדברים, רואים שדברים קורים בעולם, מה... איך אנחנו צריכים להתייחס אל זה? ما, מה ההתייחסות שלנו? ובאמת בברסלב מתקופת רבנו תמיד היום מתייחסים לעניין של המשיח. יש התייחסות גדולה מאוד למשיח. למעשה ההתייחסות כתובה במפורש בגמרא. הגמרא מספרת שפעם אחת אחד החכמים רבי יהושע בן לוי פגש את אליהו הנביא שאל אותו איפה משיח נמצא? שלח אותו. אמר לו בפתחה של רומי בין המצורעים yea, אמר לו סימנים הוא הגיע למשיח. שאל אותו רבי יהושע בן לוי את המשיח מתי כבודו מגיע? אמר לו היום. שמח, הרבי יהושע בן לוי שמח, הלך הביתה, ישב כל היום בתפילה, בהתבודדות, אמר היום זה יום הגאולה. הגיע הערב, לא הגיע המשיח. התאכזב, רבי יהושע בן לוי התאכזב. פגש למחרת את אליהו הנביא, אמר לו, מחילה, אני לא נעים לי לשאול אותך שאלה, משיח שקרן? אמר לו, למה שקרן? הוא אמר לי, שאלתי אותו מתי הוא בא, הוא אמר לי היום, אתמול זה היה, אמר, הוא אמר לי היום, הוא היה צריך לבוא, לפי מה שהוא אמר. אמר לו אליהו הנביא, אתה לא הבנת את דבריו. הוא אמר, הוא לא, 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 לא נשארת שהוא ישלים לך את הדיבור. היום אם בקולו תשמעו. צריך לדעת, זה התשובה הזאת, המעשה בגמרא, זה לא סתם סיפור בעלמא, אלא יש פה דבר מאוד מאוד עמוק. למה הזמן, התאריך, סתום מעינינו? מכיוון שהזמן והתאריך לא נקבע. אנחנו קובעים את הזמן והתאריך. המעשים שלנו הם אלה שקובעים מתי יבוא משיח. זאת אומרת, שאם יגידו לנו עוד חודש וחצי יבוא משיח, אל תאמין. למה? כי יכול להיות שהיום הוא יבוא. אנחנו היום מחכים לו, כל רגע ורגע אנחנו מחכים לו. מה שצריך לדעת, תמיד בברסלב התייחסו לסוגיית המשיח. אנחנו כולנו מחכים לזה, כולנו רוצים שזה יקרה. אבל תמיד, אני, תמיד מי רבנו ורבי נתן וכל התלמידים, ידענו שהכל תלוי בנו. במעשים שלנו, בהתעוררות שלנו, בתשובה שלנו, בתפילה שלנו, בזה תלוי. אז זאת אומרת שבעצם מי שקובע את התאריך זה אנחנו קובעים את התאריך. זה לא צריך לשאול איזה צדיק מתי יבוא משיח. אנחנו בעצמנו קובעים את זה. זה עומק דברי חז"ל, זה עומק את דברי הגמרא. היום אם בקולות ישמעו שמשיח אמר לרבי יהושע בן לוי, הוא אמר לו תדע לך זה לא תלוי בי, כביכול זה גם לא תלוי בקדוש ברוך הוא, זה תלוי בעם ישראל, זה תלוי בהתעוררות שלנו. לכן ששואלים מתי יבוא משיח, יש דיבורים בעולם, כל מיני דיבורים, מן הסתם הרבה מהם אמת, אנחנו לא אומרים שלא, שהם לא אמת, יש הרבה הרבה סימנים שנראה שהם סימנים אמיתיים, שהרבה הרבה הרבה דברים קורים קורים בעולם, אנחנו צריכים לקחת את כל זה, את כל הסימנים, את כל הדיבורים, לאן לקחת את זה? לתפילה שלנו לקדוש ברוך הוא, לקחת את זה להתבודדות, לקחת את זה להתעוררות בתשובה, שנזכה לבקש מהקדוש ברוך הוא שיביא את המשיח, יביא את הגאולה, שהכל יהיה ברחמים ובחסדים, זה העבודה הנכונה מצידנו בעניין הגאולה. במקום לדון בפרטי פרטים, זה טוב לשמוע, באופן כללי לדעת, כן, באמת הגאולה קרובה. כדי לקבל את ההתעוררות בלב, לקבל את האש הזאת בלב, זה טוב מצד זה. אבל העיקר זה שנעשה עם זה דברים טובים. לדבר עם כל יהודי, אנחנו נתח... קודם כל, הדבר הראשון, להביא את הגאולה זה תפילה. זה לבקש מהקדוש ברוך הוא, להפציר בו. לבקש ממנו שירחם על נשמות ישראל, שבק... ש... שיחזיר את כולנו בתשובה, מתוך רחמים, מתוך חסדים. בזה שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, זה הכוח הכי גדול להביא את הגאולה. צריך לתפוס, ממש לתפוס את הדרך הזאתי, להיות עקשנים עם הקדוש ברוך הוא. לא לעזוב אותו. לא לעזוב את הקדוש ברוך הוא בנקודה הזאתי. וזה נקודה אחת. נקודה שנייה זה עצם העובדה שאדם מתעורר בתשובה, מדבר עם אחרים, מחזקים אחד את השני, להגיד לכל יהודי שלא יתייאש, כי זה... הקדוש ברוך הוא לא צריך שאנחנו נהיה צדיקים כדי להביא את המשיח. הקדוש ברוך הוא צריך, כדי להביא את המשיח הוא צריך שאנחנו נרצה שהוא יביא את המשיח. צריך להגיד ליהודי, יהודי בא ואומר, שמע, אבל אני לא, אני רחוק, אני כך וכך. אין בעיה, תהיה רחוק. רק תרצה את הגאולה, אז אתה יכול להביא את הגאולה. ומשיח יבוא, הוא יעזור לך לחזור בתשובה שלמה. זה לא, זה לא נגמר, אחרי הגאולה זה לא נגמר. אז אדרבה, אז נוכל לחזור כולנו בתשובה. כולם יוכלו לעשות שעה התבודדות כל יום. כל העצות, כל הדרך של רבנו, אז זה יתגלה ביתר שאת שיבוא משיח צדקנו. זה מה שרבנו אמר, בני ובמשיח אין חילוק. הוא ביתגליה, המשיח יהיה ביתגליה ועכשיו ביתקסיה. כל העצות, כל הדרך של רבנו, זה הדרך של המשיח בעצמו. תמיד זכינו לשמוע מזקני ענה, שתמיד אמרו את הנקודה הזאת. אדם יבוא למשיח, לקבל, כל יהודי יוכל לדבר עם המשיח. יש זכות לכל אחד לדבר, יהיה אולי שלוש דקות, אני לא יודע בדיוק איך יהיה הסדר שם, תלוי בגבאים. איך זה יהיה שם הסדר, אולי ירצו פדיון, נראה כבר איך זה יהיה. אבל כל יהודי יוכל לדבר עם המשיח. אבל מה, לפני שתשאל שאלות המשיח, ישר הוא ישאל אותך שאלה. עשית שעה התבודדות היום? אם לא עשית שעה התבודדות, הוא יגיד, אני לא יכול לדבר איתך, לך תעשה שעה התבודדות, תחזור. אז זה חבל, תצטרך לחזור את כל התור, תצטרך לעמוד, מ לחזור את כל התור. יהיה איזה מיליון יהודים, הגעת כבר, עברת מיליון יהודים. אז עכשיו תצטרך עוד פעם לעבור עוד מיליון יהודים. לכן, לא לבוא, לא לבוא למשיח לפני שעה התבודדות, כי חבל על הזמן. הוא לא יכעס עליך, הוא יגיד סתם, עשית שטות. איך הכית לי ולא עשית שעה התבודדות? לא תעשה שעה התבודדות, אחר כך תבוא אליי. אז למעשה, זה צריך לדעת. זה כל, כל העצות של רבנו, זה, זה למעשה הדרך של הגאולה, לא צריך לא לטפס לשמיים, לא לשאול ולחקור אם המשיח הוא ספרדי, אשכנזי, אם הוא סאטמר, ברסלב, זה כל מיני שאלות שעכשיו כל העולם שואלים את השאלות האלה. אז הרי לדעת, כדי להביא אותו, אנחנו צריכים להתחזק ללכת בדרך של רבנו. זה שלפני כמה שנים, כשהיה לי שיחה עם אחד מזקני הנש, אז הוא אמר לי, אמר לי, תבין, ככה הוא אמר לי, תבין. כל מה שרבנו מלמד אותנו זה בדיוק מה שמשיח ילמד אותנו. משיח ילמד אותנו ליקוטי מוהר"ן, סיפורי מעשיות, ליקוטי הלכות, כי זה באמת הגאולה, זה כל הדרכים של התמימות והפשיטות של רבנו. אז הוא ילמד אותנו איך להתפלל, איך להתבודד, איך לעשות תשובה, איך לעשות משפט עם עצמנו. אז זה כל, זה, זה כל הנקודה שלנו, זה כל, הדרך, זה כל הדרך שלנו, זה להתחזק בזה, להעיר את זה אצל האחרים. ולהגיד לכל יהודי, להעיר לכל יהודי, לא משנה איפה אתה נמצא, לא משנה מה עובר עליך. ברגע שאתה רק מתעורר, יהודי רק מתעורר, הוא כבר, הוא כבר בדרך של הקדוש ברוך הוא. כמו שיש, השבוע, מישהו הראה לי, כתוב בגמרא, זה סיפור ידוע, פעם, פעם סיפרנו את זה, הגמרא, הגמרא אומרת שהיה איזה יהודי, בעייתי, כל היום רק עובר עבירות. אז הוא החליט יום אחד להתחתן. תפס אישה, תפס אישה ואמר לה, הרי את מקודשת לי רק בתנאי שאני צדיק גמור. בסדר, <coughs> אתה, אתה לא צדיק גמור, כולם מכירים אותך. אתה כל יום זוכה לעשות איזה 300 עבירות, אז איך אתה צדיק גמור? אומרת הגמרא, אף על פי כן, מקודשת. <coughs> למה? שמא ערער תשובה בליבו, אז כבר יש בה בחינה של... אם הוא ערער תשובה בליבו, אז היא מקודשת. אבל הוא אמר שהוא צדיק גמור. הוא אמר, מה, ערער תשובה הוא נקרא צדיק גמור? אומרת הגמרא כן, אם הוא יראו תשובה, היא מקודשת. מדוע? כי ברגע שאדם רק מערער בתשובה, צריך לדעת, בשמיים הוא נקרא צדיק. אבל רגע, אבל עד, עד השנייה הזאתי, הקפדתי לעשות כל יום 300 עבירות, איך בערעור תשובה אחד אני נקרא צדיק? הגמרא מלמדת אותנו, וזה מובא בספרים, מלמדת אותנו, ברגע שיררת תשובה אתה נקרא צדיק. אז רגע, איך, ה, איך אני אשמור על זה שאני תמיד אהיה צדיק? כל רגע תערער בתשובה. כל עוד, ברגע שאתה מערער בתשובה, באותו רגע אתה צדיק. וזה מה שהגמרא אומרת לנו, וצריך לגלות את זה. צריך לחזק את כל עם ישראל, לחזק כל יהודי. להגיד לו, ברגע אחד אתה, אתה מתהפך להיות צדיק, רק אתה מערער בזה. נסיים סיפור שהיה לפני קצת יותר משנה. הרבה פעם סיפרנו את זה, אבל כדאי לחזק את הסיפור, לספר את הסיפור הזה. זה מעשה אמיתי, היה עם ידיד שלי. והוא כזה אחד, הוא אש, הוא כולו גבורות כאלה, היהודית שלי. והוא, היה בעבר שלו, הוא היה חי בארצות הברית, קצת היה בעייתי שם, אבל ברוך השם, חזר בתשובה, ירא שמיים, בא לבקר אותו חבר מארצות הברית. עכשיו, לפני שהחבר שלו בא לבקר אותו, הוא אמר לי, הוא סיפר לי, הוא אומר לי, תשמע, לא נעים לי להגיד לו לא לבוא לבקר, היינו חברים טובים, אבל הבן אדם הזה, הוא אמר, אמר, אני לא יודע מה לדבר איתו. אמרתי לו, מה הבעיה? הוא אומר, תשמע, שום דיבור של תורה ושל אמונה אי אפשר לדבר איתו, אסור לדבר איתו. אם אני ברגע שאני אגיד לו רק דיבור אחד של אמונה, זאת אומרת שאני מגרש אותו. הוא בן אדם שלא מסוגל לסבול שום דיבור של תורה ושל אמונה. אי אפשר לדבר איתו, לא צדיק, לא כלום. מסכן, הוא סיפר לי, היהודי הזה נולד שם, הוא עשיר גדול, והוא כל היום חי בטומאה נוראית שם בארצות הברית. ממש, הוא סיפר לי, בטומאה נוראית הוא חי שם, ומרוב הטומאה שיש עליו, הוא לא יכול לסבול שום דיבור שבא מצד הק אז הוא אמר, הוא אמר לי, אני לא יודע מה לעשות. התייעץ איתי, אמרתי לו, לא תשמע, אני בטח, אני גם לא יודע מה לעשות. אבל אתה יודע, רבנו לימד אותנו, לפני שהוא מגיע אליך, תגיד תיקון הכללי, שתי דקות התבודדות, ת, תבקש רחמים. אמר, בסדר, אני אעשה את זה. באמת, היהודי הזה הגיע אליו לביקור, והוא אומר, ישבתי איתו רבע שעה, עשרים דקות, ואני דיברתי איתו עליו ועל דת, אתה זוכר את זה, אתה זוכר את הדבר הזה, אתה אחר כך הגיעו לאובמה, יש לו איזה כעסים על אובמה, הגענו למשהו בפ... אומר אחרי רבע שעה, הידיד שלי הוא לא יכול לסבול לא לדבר על הקדוש ברוך הוא, הוא כזה טיפוס, הוא בעייתי, הוא כל הזמן חייב לדבר על הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, אני הרגשתי כבר שאני כבר רוצה כבר להעיף אותו. איך אני, מה אני יושב איתו עכשיו, אני אדבר איתו על פוליטיקה? מה אני אדבר איתו על, ה על המכוניות שלו, על המועדונים שלו בארצות הברית? מה יש לי לדבר איתו? אבל לא היה לו, הוא לא רצה לגרש אותו, אז אמר באותו רגע נפל לי רעיון. הוא אומר, באותו רגע עשיתי התבודדות בלב. הפניתי את הראש לחמש שניות הצידה, הוא אמר לי ככה, אמרתי בלב לקדוש ברוך הוא, אני לא יודע מה לדבר עם היהודי הזה, אבל בוודאי שאתה יודע מה, מה צריך לדבר איתו. אז תביא לי, ת, תאיר לי אתה, ת, תביר דרכי, תן לי את הדיבורים שצריך לדבר עם היהודי הזה. ככה אמר, ככה אמר. הוא אומר, אחרי, אמרתי את זה לקדוש ברוך הוא בלב, פניתי אליו, אומר, ופתאום יורד לי הדבר. אמרתי ליהודי, פניתי אליו, אמרתי לו, אתה יודע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך? באותו רגע אומר כזה זה מתקפה כזאתי אומר מרוב תדהמה אומר היהודי הזה היהודית שלי אומר לי זה לא יכול להיות שאוהב אותי. אמר לי אמרתי לו למה לא? אני אומר לך אני יודע אתה מאיפה אתה יודע אתה לא מכיר את הקדוש ברוך הוא אני כבר חזרתי בתשובה אני כבר צדיק אני אומר לך אוהב אותך. אז הוא אומר לו לא יכול להיות שאוהב אותי אני חי עם גויות בכזה בכאלה מקומות לא יכול להיות שאוהב אותי. שימו לב, אני, ישבתי עם הידיד שלי אחר כך, את כל השיחה שהייתה לו, למדנו אותה כמו שלומדים סוגיה בגמרא. דייקנו בכל מילה, שימו לב מה הוא אומר לו. הוא אומר לו, לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי, ואחר כך עכשיו הוא מסביר גם למה, כי אני חי, אני חי בעבירות. זאת אומרת, אם אין אדם אומר, לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי, גילה שאני חי בעבירות, זאת אומרת שאתה מאמין בקדוש ברוך הוא, ולא רק שאתה מאמין בו, אתה גם יודע שהוא לא רוצה שאתה תחיה בעבירות. תשימו לב כמה איזה נקודות של אמונה יש לו בתוך הלב ליהודי הזה. זה, זה לא יהודי שלא מאמין, זה יהודי שמאוד מאמין. רק מה, הוא לא מאמין שהכדוש, יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו. אז הידיד שלי, הוא כזה, הוא אוהב, לה, הוא אוהב להתווכח, הוא כזה גבורות, אש כזה. הוא אומר לו, אני אומר לך שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך למרות שאתה חי בעבירות. הוא אומר לו, לא יכול להיות. לא יכול להיות, אין כזה דבר. אז הוא אומר לו, אז אני אגיד לך למה. אז הוא אמר לו, היהודי הזה אומר לידיד שלי, אומר לו אל תשכח שאני חי עם גויות. והשם ירחם, הוא חי עם, לא יודע, עם הרבה גויות הוא חי שם. יש לו מועדונים שם באיזשהו מקום. אז הוא אמר לו, אמר לו, הידיד שלי אומר לו, אני אגיד לך למה? למה יכול להיות שהוא אוהב אותך? כי הוא בעצמו שלח אותך לחיות עם הגויות. הוא אמר לו, אין כזה דבר. הוא אמר לו, לא, אז אתה לא יודע. והוא התחיל להגיד לו, תורה שלמה, תורה עתיקה סתימה. עכשיו הוא יושב איתו, למד ש... איתו תורה עתיקה סתימה. הוא אומר לו, תחיל להסביר לו על שלמה המלך, למה שלמה המלך התחתן עם אלף נשים? כדי להעלות את הניצוצות הקדושה מבין הגויים. אבל למה, למה הוא לא הצליח בזה? כי הוא ידע, היה לו השגה, ואסור היה לו לעשות את זה מצד שהוא הבין. לכן הקדוש ברוך הוא צריך לשלוח נשמות שלא מבינות. אתה אחד הנשמות שהוא שלח אותך לברר ניצוצות קדושה מבין הגויות. עכשיו הוא, שעתיים וחצי הם ישבו ודיברו, והוא מקשה עליו קושיות. הוא מקשה עליו קושיות. על תורה עתיקה סתימה, תורה של בירור, של ניצוצות. יהודי שבחיים שלו לא היה מוכן לקבל. מה קרה? הוא אומר לי, הידיד שלי אומר לי, כל רבע שעה עשרים דקות בתוך השיחה, הוא מקפיד לחזור על השאלה. אתה בטוח שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי? היהודי הזה, זה היה יום חמישי בשבוע שהיה אצלו. היה לו כרטיס לחזור לארה״ב ביום שני, ארבעה ימים אחרי זה. הוא דחה את הכרטיס בשלושה שבועות. מביקור אחד שהיה צריך לבוא אליו לביקור של שעה, שעה וחצי, הוא כל שלושה ימים, כל שלושה ארבעה ימים הוא חזר אליו. הוא היה אצלו עוד ארבע, חמש פעמים אחרי הביקור הזה, והידיד שלי אומר לי, כל פעם שהוא מביא, בא אליי, הוא מתקשר לשאול אותי אם הוא יכול לבוא אליי, אני אומר לו כן, אני רואה איך שהוא מגיע אליי, הוא... מה הוא רוצה לשמוע? הידיד שלי פיקח, הוא הבין, מה הוא רוצה לשמוע? שאני אגיד לו עוד פעם שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו. רק הדיבור הזה, זה מה פתח פה את כל הפתח? מה פתח את כל הפתח? שזה מה שהידיד שלי ביקש, אמר לו, הבעל לקדוש ברוך הוא, תעיר בי, מה אני יכול לדבר איתו? הוא העיר לו את הנקודת אמת. לך תגיד ליהודי הזה שאני אוהב אותו. ברגע שהאדם הזה שמע את הדיבור הזה, באותו רגע זה הפך לו את כל הנשמה. יהודי שחי מאוד מאוד רחוק. זה הוא סיפר לי, זה, אי אפשר לתאר איזה, זה לא מציאות רגילה. מסכן, הוא ככה נולד, הוא נולד במציאות כזאת, יהודי עשיר, אז ה... יש לו הרבה בעיות שמה, במקום מאוד בעייתי הכוונה. שימו לב, יהודי שנמצא ב... לא בחמישים שערי טומאה, בחמישים אלף שערי טומאה, מה הוא רוצה לשמוע? הוא רוצה רק לשמוע דבר אחד, הקדוש ברוך הוא אוהב אותי ויש לי תקווה. ברגע שאומרים את זה ליהודי, צריך לדעת, לא משנה מי, לא משנה איך, ברגע שמוסרים את המסר הזה, שזה מסר אמיתי, כי אם אתה בעולם הזה, אז קודם כל זה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, זה ודאי. אהבתי אתכם מכל העמים, הקדוש ברוך הוא אומר לנו את זה. וזה שיש לכל יהודי תקווה, אם אתה בעולם הזה, ודאי שיש לך תקווה. כי אם לא היה לך תקווה, אין לך מה לעשות בעולם הזה. אז אם אתה פה, אז ודאי שיש לך תקווה. לכן זה אמת. ברגע שמגלים את הדבר הזה, באותו רגע, באותו רגע נפתח פתח חדש לגמרי בנשמה של האדם. מאיר כזה אור. באדם הזה אנחנו לא יודעים היום מה נעשה איתו, הוא לא בקשר איתו, אבל אמרתי לו לפני כמה זמן, אין ספק שהביקור הזה בארץ הפך לו את החיים. איך זה יפעל, לאן זה יגיע, אנחנו עוד לא יודעים. זה כבר העניין של הקדוש ברוך הוא, לאן זה יגיע. אבל אין ספק, לכן צריך, לה, לה, אנחנו בעצמנו צריכים לדעת את זה, ולחזק כל יהודי ולהגיד לו, כי ברגע שזה מאיר ומתנוצץ בלב האדם היהודי, אדם מקבל אין סוף כוחות. לחזור בתשובה, יהיה רצון שהגאולה תהיה ברחמות חסדים. <אח> יש פה דיסקים, כל קופסה זה 40 דיסקים, 100 שקל. אפשר לקחת כמה ביחד. ואנחנו רוצים גם להגיד, בתוך זה, כל מי שיכול לקחת דיסקים ולעזור, אנחנו עוברים עכשיו, אחרי הרבה, ברוך השם, הרבה קשיים, אנחנו עוברים עכשיו היערכות חדשה לגמרי בכל העניין של, ה, של ההפצה. לכן כל מי שיכול לעזור בזה עכשיו, זה ברכה מאוד גדולה. וגם אם מישהו קשה לו לקחת קופסה, אז יכול לקחת ביחד. מי שרוצה לתרום לעניין של ההפצה, תבוא עליו הברכה. אנחנו עכשיו ממש עומדים, בעזרת השם, לדרך חדשה.